יש שידור ויש שיגור, ליל שישי, הגענו עד הנה, ימים יפים, פעמוני מלחמה ברקע, שטיפת מוח, החדרה לתת מודע, רק שתחשבו, אזעקות, התחילו, תגידו שאלה רצינית. אם כבר יש 180 ומשהו ימים לחרטת מלחמה הזאת, והצבא נמצא בפנים, איך זה שעדיין יורים טילים מעזה, איך זה יכול להיות? אתם מבינים את השאלה? בקיצור, אני אומר, מי שנמצא פה יכול לעבור לאתר של מפתח הגאולה, רואים את זה יותר רחב. בקיצור, יש פה פעמוני מלחמה, זמן מלחמה, הם מתכננים. אני רק רוצה שאנשים יהיו בתובנה הבסיסית. מי שלא יודע, המלחמה שלנו היא לא קשורה לא לאיראן, לא לחמאס, לא ללבנון. האויב שלך בעצם זה סוג של אויב מומצא. מה זה אומר אויב מומצא? מה תגיד, הוא לא קיים? בטח שהוא קיים. ברגע שאותו אחד שקוראים לו רוטש ילדים, זה השם שלו, זה לא יעזור כלום. אז קודם כל ערב זך, ערב מבורך, ערב משובח, השם ישמור את כל מי שעלה והגיע לליל שישי. אנחנו נוגעים בדברים, מה שנקרא, שנמצאים בענייני דיומה, ענייני היום יום, וגם נוגעים איפה התורה אוחזת כאן ועם מי המלחמה האמיתית שלנו. אני מזכיר שביום שני שיבוא עלינו לטובה ולברכה, ובעזרת השם שיהיה יום שני כמו שאנחנו חושבים, ביום הזה יש ליקוי חמה. אומר הכתוב, דווקא זה כתוב בגמרא במסכת סוכות, כשהחמה לוקה אז יש בעיה לגויים. אז קודם כל תהיו מבסוטים, יש להם בעיה. הרי כל הגאולה שלנו היא שחרור משיעבוד או לגויים. זה הגאולה. ואם אתם רוצים לדעת שגוג הוא מגוג, אם תיקחו את סך המילים, יצא לכם המספר 70. סך האותיות שנמצאים בגוג הוא מגוג, המספר 70. זאת אומרת, המספר 70 אומר ש 70 אומות העולם הם אלה שמפרידים בינינו לבין הגאולה. ופה צריכים להבין את הפואנטה פה. עכשיו תראו. המלחמות הם ברובם נעשות כתרחיש מתוכנן לפרטי פרטים. אם אתם חושבים שבאיראן, מי ששולט באיראן, הוא קם בבוקר ושונא את ישראל, לא. הוא מתוכנת על ידי האילומינציים שהם בעצם השתלטו. אני אסביר לכם איך זה עובד. אז יהיה לכם גם קל יותר להבין איך זה עובד באמת. בתחילת ה-200 שנה האלה, הם בעצם, במיוחד במאה השנה האחרונות, הם בעצם, מה שהם עשו, הם לקחו את האום. עכשיו, והם בעצם הצליחו לעבוד על אנשים. הרי כל העולם הזה, כל העולם הזה הוא הולך אחרי הכסף. כל העולם הזה. הכסף שייך לסטרה אחרה. יש שני סוגים של כסף שישנם בעולם. הכסף שנמצא היום, עכשיו, שלושה סוגים אפילו של כסף, או שלושה סוגים שמהם מקור הכסף. מי שזוכר את פרשת בתוך בראשית, שיוסף משתלט, זאת אומרת, הוא מולך יותר נכון, מומלך על ידי פרו, וככה הוא משתלט, כשהשם בנה את זה ככה, למלוך על כל העולם כולו. בהתחלה יש בצורת, מי עושה את הבצורת? בורא עולם.
והוא בעצם ממליך את יוסף באמצעות פתרון חלומות, שיוסף חולם את החלום המקורי לפני פרעה, ומביא את החלום לאביו ולאחיו, הם פותרים לו אותו, הם ישר אומרים לו, המשול תמשול בנו. זאת אומרת שאבא שלו, ואז אביו לא מבין איך יכול להיות שהבן שלו ימשול באביו, שהוא אביו, הוא גלגל רביעי במרכבה. לא היה ברור לזה, אבל הם פתרו לו את החלום. המשול תמשול בנו, זאת אומרת, אתה, הם אמרו, קבעו עובדה. ובשביל של, והם אומרים, בוא נראה מה יהיה חלומותיו, נהרוג אותו. הקדוש ברוך הוא לא נותן להם להרוג אותו. הוא יוצר קונפליקט פנימי בין האחים. והאחים, שם את ראובן, את יהודה, יש את שמעון ולוי, שהם מציעים להרוג, וראובן רוצה להציל אותו. והסיבוב, הכל זה יד אלוקים, הכל השגחה. והוא צריך לרדת את אותה ירידה למצרים. ירידה למצרים זה ירידה למצרים, ירידה לדברים שמצרים עליך. והוא בעצם מתחיל את חייו כסוג של אסיר בתור נער צעיר. אלם חמודות, כמו שנקרא לזה. והוא מתחיל את חייו כאסיר, כעבד, כאילו, אבל בכל מקום שהוא שם אותו, גם בבית האסורים, גם כמשרת של אדוניו, הקדוש שם לו מלוכה. אתם יודעים שכל דבר בעולם, כל בית, יש בו מלך. כל בית בעולם יש בו מלך, בכל חנות, בכל סופר, בכל, כך העולם בנוי, על מלכות קטנה פנימית. זאת אומרת, בבית יש מלך ומלכה והילדים, לפעמים יש גם משרתים, אבל בכל מקום, אמן, אמן, איתן היקר, ברכה וישוע בעזרת השם. עכשיו, הקטע שיוסף מגיע, אז התחלנו להגיד שבכל מקום יש מלכות, כל מקום, אפילו תיקח חנות מקולת, תיקח חנות שיש בה שלושה עובדים, חייב להיות בוס, חייב להיות מלך, בזעיר אנפין, אבל חייב להיות. אז ככה, כשיוסף מגיע, אז הוא מגיע בתור, מה שנקרא, עבד, עבד עברי, שנמכר בכסף, ו... הוא בעצם נמכר כעבד, ואז הוא בא לשרת את אדונו. ואדונו כתוב, התורה מפרשת, סומך עליו, נותן לו כל אשר בידו, מפקיד בידיו. עכשיו, זאת אומרת, אז הוא כבר זוכה למלכות קטנה. הוא העבד אצל פוטיפר, הוא כבר מלך, מלך קטן. על שר, שר הטבחים, מה שנקרא, שרה, אותו פוטיפר במצרים, הוא הופך להיות מחזיק את כל ביתו. אחר כך הוא יורד ברמה כי אשתו של השר מנסה לפתות אותו, הסיפור הידוע, הוא לא מתפתה, חצי מתפתה. בקיצור, הוא יורד והופך להיות, מורידים אותו לבית האסורים, למרות שהבוס של הגדול שלו ידע שהוא לא עשה כלום. אבל בגלל הכבוד, האבוד, שכאילו אשתו צרכה וצעקה על סוג של אונס, הוא ידע שהוא לא היה עושה את זה. אבל המלכות קוראת להעביר אותו לבית האסורים. גם שם בבית האסורים השם שומר עליו והופך אותו, הוא מוצא חן בעיני, הרי כל העניין של מציאת חן, זה גם, שתדעו, זה גם בין בני אדם. זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא נוטע בך מציאת חן לאשתך, או ההפך. המציאת חן היא משהו אינדיבידואלי אישי, שמישהו פתאום מרגיש שהוא נמשך לדמות כזאת. אתה תסתכל מהצד, תגיד, אולי הם לא שייכים, היא בכלל, הוא שחור, היא אדומה, הוא לבן, היא ירוקה. לא משנה, אני אומר את זה בכוונה, כאילו, בקראת הרעיון. אנשים לפעמים לא נראים שהם מתאימים, אתה לא רואה בעל ואישה. אבל יש ביניהם מציאת חן. מציאת החן זה דבר שהשם שוטל בבני אדם. ואיך זה יודע? אתה יודע לפי הפרשה של יוסף, שבעצם באמצע חן בעיני שר בית הסוהר, והוא מוצא חן. זאת אומרת, מציאת חן השם מכניס לאדם,
את המציאת חן בעיני השני בשביל להוביל מהלך שאנחנו רואים פה, שהוא בעצם מביא למלכות על כל העולם כולו. עכשיו, ואני תכף אסביר לכם למה אני עושה את כל הסיפור הזה, את כל הגלגול הזה. יוסף מגיע, וגם פה הוא מולך, וגם פה הוא מולך, אמרנו, כל מקום זה מלכות קטנה. בעצם מכשירים לו את הדרך למלכות גדולה יותר. ואת זה אמרנו, הוא חולם בעצמו, שהוא אומר שכל קמו אלומותיכם ותשתחוון על אלומתי. עכשיו, אז הוא כבר יודע, כאחד שיודע לפתור חלומות, הוא יודע בתוך תוכו, וגם אביו פותר לו, והאחים שלו פותרים לו, שהם חכמים מאוד, אומרים לו, המשול תמשול בנו. אז זאת אומרת שהוא באיזשהו מקום פנימי זוכר את החלום, ויודע שהוא יגיע לרגע של מלכות. הוא לא יודע עוד איך זה יהיה, אבל זה יושב לו בתת מודע. אז עכשיו, אז מה קורה? בתוך כל המלכות הזאת הפנימית, הוא בעצם מגיע ופותר את החלומות, ואז השם מגלגל את זה, שמתוך בית הסוהר, בית האסורים, הוא הופך בשעה או בכמה שעות להיות מלך מצרים. ואז פתרון חלומותיו של פרעה, שהיה מסור בידיו על תנאי, מעביר ליוסף שעל פיו יישק כל דבר במצרים. מצרים, תזכרו, זה לא הארץ הזאת שיש בה נילוס, שעכשיו יש בה את האבו ארבע הזה וכל הטמבלים שנמצאים שם, זה לא זה. מצרים האמיתית, בתוך ההתרחשות שקורית, שולטת על העולם כולו. ייתכן שהארמון של פרעה, או אחד מהארמונותיו, ישב שם איפה שהנילוס, אבל היו הרבה פרעונים. והיו ערים שכנות, כמו אלכסנדריה, שאחר כך היא נקרא אלכסנדריה, על שם אלכסנדר מוקדון, שכבש אותה, אבל לא משנה, אני לוקח את זה רגע למצרים, שנבין רגע מה זה מצרים, כי כל הסיפור של מצרים, הוא סוג של סיפור רוחני, שמתוכו אתה צריך ללמוד, איפה זה נמצא כרגע. כרגע מצרים, זה המצרים שיש לך או לך, או לכל אחד מאיתנו, זה המצרים שאתה חווה. אנשים בלחץ, הם במצרים, הם במצרים. עכשיו, אז תבינו שהמצרים של היום הוא אותם מצרים שהיו פעם, אבל כתובים בתורה בלשון סיפור. לא סיפור, אלא בתור תיאור מצב שבו יש לנו את המציאות שאנחנו צריכים להעביר אותה למצבנו אנו, ותכף אני מסביר למה זה חשוב כל הסיפור. ערב טוב ליוחאי, וערב טוב לכל מי שנכנס עכשיו. תעשו מה שהוא אומר, תעלו לסטורי, למה שנקרא דף הבית, תלחצו על הלייקים בשביל לקדם את השיעור ולהפיל את החסמים. אז עכשיו, כשעומד יוסף בעצם בפרעה ממליך אותו, שזה סימן לבאות, כי פתאום מעבד, תקחו רגע את השתלשלות, האחים מוכרים אותו, הוא הבן של יעקב, הוא מלכתחילה בן של מלך. אבל הוא לא אומר שהוא בן של מלך. איך יכול להיות שמוכרים בן של מלך? עכשיו, אותו סבב, אותה מערכת שמביאה אותו, הרי הוא בן של מלך, יעקב אבינו הוא מלך. ובין השבטים יש מלכות, רק שקבעו שיהודה הוא המלך, כי הם יותר גדולים ממנו, והם גם בני לאה ובני השפחות. את יוסף, כי אמו בעצם לא מספיקה הרבה, אחרי שנולד בנימין הוא בעצם מתייתה מאמו, ומי שמגדלת אותו זאת שפחתה של רחל. והבנים שלה, הוא איתם חי, כי באותה מסגרת שהיא קיימת. עכשיו, מה קורה? הוא בעצם עובר
ממצב של מלכות, ילד שאביו אוהבו, ומפנק אותו, ואוהב אותו, ומלמד אותו, ומשקיע בו. כי בן זקונים הוא לא. בן זקונים זה לא מה שאתם חושבים, זקונים זה קנה חוכמה. את כל החוכמה היא התקשתה בלידתה ומתה. היא מתה בלידה. בקיצור, אז הקטע של היא מתה בגלל, מחל מתה בגלל כללה של בעלה. שבשביל זה לומדים שאסור לקלל. אסור אף פעם, כי ברית קרותה לשפתיים. אם אתה או את מוציאה מילה, אבא של רחל, שמו לבן, אני פשוט עונה לה ורק שנקצר את זה, אבא של רחל הוא לבן. אז הוא מחפש את העבודה הזרה שלו, שנקראת טרפים. והוא בא ליעקב, אמר לו, שמע, אתה גנבת לי את הטרפים. אז ישר יעקב מתרגז ועונה תשובה מטומטמת. הוא אומר, מי שגנב שימות. אז הוא לא יודע שרחל גנבה אותה והרג אותה במילה שלו. למה טוב מי שגנב? טוב, מי שיתפס, יישא במחיר, למה שימות? לפעמים אנשים פולטים, ישר תמות, כי בכללה, שתמות, שתמחה, שזה, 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 זה אסור בתוכלות, איסור. שימו לב, ברית קרותה לשפתיים, שזה לומדים שגם שהוא כל כך אהב, כתוב ויואב יעקב את רחל, הוא במו פיו הרג אותה. והיא מתה כשנולד בנימין, התקשתה בלידתה, קיבלה את מה שקיבלה ומתה. בקיצור, אבל זה לא הסיפור, זה רק ענינו לעניין הזה. עכשיו, מה הקטע שקורה פה? יוסף, הוא בעצם בשביל להיות מלך על כל העולם, אז תדעו, יוסף זה את, זה אתה, זה איתן, זה אילנה, זה יוחאי, זה שולמית, זה כל אחד מאיתנו נמצא בו הפוטנציאל של יוסף. למה? אתה או את חלק אלוקה ממעל. כשאתה חלק אלוקה ממעל, אז זאת אומרת שאתה חייב לחזור לה לממעל. אתה עכשיו נמצא מתחת. ומה שאומר, בדברים האלה שאנחנו נמצאים בתוך סיפור כזה, של דברים שאני רק, אני אומר לאלעד אברהם, עזוב, זה לא זמן לקלל עכשיו, ויש מספיק צרות בעולם, ובשיעור הזה תשמור על לשון נקייה, וזה לא מעניין אותנו עכשיו בכל ה... יש בעולם הרבה ג'יפה, הרבה דברים שצריכים להיעלם. במקום לחוס על המקל, תתפלל לבורא עולם שהוא הביא אותם, שהוא ייקח אותם. זה מה שצריך לעשות, אנחנו לא פה במצב של לנבל את הפה ולא ללחלך אותו. יש לנו חשבון עם הרבה יותר מדי אנשים שמגיע להם מה שמגיע להם, אבל אנחנו לא שם. כי אז אתה יורד לרמה שלו של מלך. מלך מתאפק. בגלל שאמרנו שכל אחד מאיתנו תמון בו פוטנציאל מלוכה. פוטנציאל המלוכה מתבטא ביכולת שלך להתמודד בבית קטן, בבית האסורים, במקומות שבו המלכות היא קטנה, אבל דרך ההתנהלות שלך, כמעט שבקטן, כך גם בגדול. זאת אומרת, אם אתה רוצה לנהל עולם, תלמד להתעסק בדברים הקטנים. והדברים נמצאים בדברים, כמו שאומרים, איפה אתה מחפש את הבורא? בפרטים הקטנים. חפש בפרטים הקטנים. ברגע שאתה לומד לחפש ולהבין, אתה מבין שכמו שרינה פה כותבת, שגם את הרע השם יצר. זאת אומרת, אין רע בעולם. זה הולוגרמה של ערבוב של טוב ורע. בכל רע יש טוב, ובכל טוב יש רע. אפשר להדגים את זה בהמון דברים, אבל הטוב והרע חד הם. אבל איך מפרידים בין שניהם? בלי להסתכן, בלי לעשות את עצמך, או להכניס את עצמך לאיזושהי בעיה קריטית, כי אתה, בשביל להחליט, ערב טוב לשמואל היקר, הדברים שבשביל שאנחנו נבין רגע את המשחק שלפנינו, אנחנו חייבים לתפוס רגע שהצד שאתה חושב שהוא רע, סוחרי ילדים, סוחרי סמים, כל אלה תבנית שהתאבתה מהטוב.
בהפך, יש דברים טובים שיצאו מהרע. כי כשאנחנו פותחים את סיפורו של העולם, אנחנו מבין ששבירת הכלים, המשבר הגדול שאנחנו בעצם משלמים עליו עד הרגע הזה, הוא בעצם של ערבוב של טוב ורע ביחד. אז הטוב עכשיו, אבל אם אתה רוצה לפתוח לפני שהיה פה את הדעת, כבר דיברתי בזה בשיעורים קודמים, הרי הנחש הוא בעצם יצר הרע. גם להיום. אז הוא בעצם, עם יצר הרע שלו, עם הקנאה שלו, עם ההצסה שלו, עם הביטוי שהוא יצר, זאת אומרת, כל אלה מהווים את הרע. אז זאת אומרת שיצר הרע היה כבר לפני שהוא מחלו מעץ הדעת. היה. זאת אומרת, גם מעץ הדעת טוב ורע. זאת אומרת, אם אתה אוכל ממנו מות תמות, אז רגע, זה אומר, אם יצר הרע היה קודם, והנחש לא מת, כך הוא משכנע את חווה. הוא אומר לה, תראי, אני חי, אני נוגע בעץ. עכשיו, מה היה פה עם הסיפור של הנוגע בעץ? זה שזה אומרים, הקדוש ברוך הוא אומר לך, מצווה, אל, בכל מה שכתוב בתורה, אל תוסיף ואל תגרע. מה היה? ולמה? כי יכול היה להימנע כל הסיפור הזה. מה עשה האדם הראשון? הוסיף מצווה על מצווה. יש גם את זה היום במצוות, במנהגים, שהמצוות המקוריות התהפכו והסתובבו והפכו כבר להיות כמעט לא שייכות למצווה האמיתית. וזה אנשים לא כל כך שמים לב. זה כמו עם החמץ בפסח, שבעצם אומרים לך לא תאכל שום דבר שהוא תופח. אז זאת אומרת, אורז מותר לך לאכול. אין בזה שום דבר שקשור ללא שיבת מיני דגן, אבל המנהג ותוספת מצווה על מצווה הפכה את האורז או קטניות לאסורים, למרות שמבחינת התורה אין בזה שום איסור. אז אם אין בזה שום איסור, מה זה קשור עם תאשכנזי או ספרדי? המצווה שם החמירה. אבל בגלל מצווה שהחמירה, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אתה אל תעשה את זה, אל תוסיף ואל תגרע. אל תנמיך ואל תגביע. מה הוא התכוון? ותשימו לב מה קרה פה. אומר הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון, אומר לו ככה, תשמע, נתתי לפניך, נתתי לך גן. ואמרתי לך, אל תאכל רק בעץ אחד. רק בעץ אחד. ודווקא את העץ האחד של האיסור, הוא הלך לאכול. עכשיו, יש הרבה, עכשיו, בואו תראו איך זה הגיע ואיך זה השתלשל. זה מתחיל מזה שבעצם מוסיפי, הוא הוסיף מצווה על מצווה שהוא לא צווה עליה בכלל. מה הוא אמר לה? הוא אמר, לו, תשמע, ממנו, מהעץ הזה לא תאכל. זה כל מה שהוא קיבל הוראה. לא תאכל. לא אל תיגע, לא אל תשפשף, לא אל תחבק. לא תאכל. לא אל תתקרב. עכשיו, מה עשה הנחש? הוא רצה להגדיל את המצווה בשביל להראות לה שזאת מצווה חשובה. הוא ניגש לאשתו, לחווה, ואומר לה, תשמעי, הקדוש ברוך הוא אסר עלינו לא לגוע בעץ, תוספת שלו, לא לאכול מפריו, כי ברגע שתגעי בו, אנחנו נמות, מות תמותי. הוא הוסיף, הקדוש ברוך הוא לא אמר את זה, וזה בעצם מה שהביא את הפיתוי ליצירת מצב שהיא אכלה. איך זה קרה? הנחש הוא ערום מכל חיית השדה, ערמומי, הוא שמע וידע במה הוא הזהיר אותה. הוא ידע את המצווה. שמה עץ, פרי עץ הדעת, לא תאכל זה הכל, רק אל תאכל. לא אל תשב עליו, לא אל תחבק אותו, לא אל תשקה אותו, לא אל תיגע בו, לא אל תגרד אותו, לא אל תיקח מעלים שלו. לא תאכל. זה כל מה שהוא צווה. הלך האדם ועשה הגדרות, אמר לה, תשמעי, ברגע שתיגעי בו, ישר את מתה. ואז היא הבינה מבעלה שהוא מקבל הוראה מהבורא. אז אסור לגוע.
עכשיו, מה עשה הנחש? לקח את היתרת המצווה שהתוספת שהוא הוסיף, ודרך זה הוא נתן לה לאכול. איך הוא, מה הוא עשה? אמר לה, תראי, הוציא עץ, אמר לה, תראי איזה... והיא אומרת שהעץ טוב הוא לעיניים, תאווה הוא לעיניים. את העץ, הפרי, נראה יותר מדי טוב. אז כבר הוא הכניס בה את התאווה, הלך, גירה אותה עם הפרי. עכשיו, רגע. ואז הוא אמר לה, בואי תתקרבי. ואז הוא דוחף אותה על העץ, והוא אומר לה, הנה, אני נוגע ואת נוגעת, לא קורה לנו כלום. הנה, סתכלי, עוד פעם, בואי תגיעי שעה ועוד שעה עברה. הנה, את חיה, את אותו דבר. אז היא אומרת, וואלה, הוא צודק, אמרו לי, רק שתיגע בזה, מות תמות. העולם הזה בעולם הבא, ואין לי מה לעשות פה. בקיצור, אז ככה הוא משכנע אותו, לא תראי. אז מה הבעיה שלך, היא כבר נגעת ולא קרה לך כלום, אז בואי תוכלי, גם לא יקרה לך כלום. ככה הוא משכנע אותה, מפתה אותה, וזה מה שמוביל לסיפור הזה של לא להוסיף מצווה על מצווה, ולא להוסיף דברים שלא ביקשו ממך. אל תוסיף ואל תגרע. עכשיו, ולמה אני חוזר עכשיו ליוסף, ולמה אני מספר את כל הקשר בין הדברים? באותו רגע, כי ככה אתה צריך להבין שמה שאומרים לך, תעשה כפשוטם של דברים. אל תתפלסף, אל תוסיף, אל תהפוך לחסיד אומות העולם. עשה את המצווה כפשוטה או כלשונה. אז מה קורה? יושב, אני חוזר רגע ליוסף, יוסף במלכות הקטנה של בית הפוטיפר, ומשם עובר לבית האסורים, בשניהם הוא מולך מלכות קטנה. שם הוא פותר חלומות, מגיע לפרעו. השם מסובב את זה, מגיע לפרעו. פרעו רואה במדרש, בתוך מה שכתוב, מה היה מאחורי הקלעים. הוא, פרעו, שהוא איש מחשף על, הוא רואה לפניו מישהו, שלא רק שהוא אלם חמודות, שהוא נראה יפה תואר, והוא זה, הוא רואה שעומד לפניו מישהו שיש בו מלכות. הוא לא מבין מה הוא עושה בבית הסוהר. וכשמתחיל פתרון החלום, הוא עושה דבר שלא יאומן גם לאחד כמו פרעה וגם לכל אלה. כי פרעה ידע את הפתרון של החלום. רק מה עשה לו הבורא? שיגע אותו. היה יושן חולם, אומר לו, זה החלום, זה הפרות, והנה הפתרון. אבל כשהוא היה מתעורר, משכיח לו את הפתרון. עכשיו, הוא היה מרגיש את הקצה של הפתרון ולא יכול, הוא היה קורא לאלם, שגע אותו, שאומרים שהוא רצה כבר למות. כי השם עשה לו את זה בתיתים תרופות, הוא רק שם את הראש, טק, חושב, רואה את הפרות, רואה את את הפרות הרזות, השמנות, רואה את מה שקשור שם, את השיבולים, שום דבר, לא מצליח לראות. עומד לפניו יוסף, והוא כבר חיסל בדרך, חרטומים שפתרו לו חלומות לא נכונים, בא לו בחור, נער צעיר, אבל מקרין מלכות. כי מי שהיה רואה את יוסף, ישר היה מתאהב בו. ככה השם עשה בו מציאת חן. הוא רואה שלא עומד לפניו, ואז פתאום הוא רואה את הפתעת חייו. ברור, מתחיל לספר לו את החלום, ואיכשהו מתחיל לספר לו את החלום, שימו לב, רגע, אני רק אשתיק את זה, שניונת, רגע, לא זה ישגע אותנו פה. ואז מה ש... אומר לו יוסף לפרעו, אומר לו ככה, הוא מתחיל לספר לו את החלום. הוא אומר לו, לא נכון. הוא אומר למלך, ששולט על כל מצרים, הוא עבד. הוא אומר לו, לא נכון. לא חלמת ככה. אתה לא עומד על היאור, אל תספר סיפורים. הוא יודע שהוא משקר בתוך החלום, שהוא מספר. בא לו בן אדם שנכנס לו לחלום, ואומר לו, אתה לא עומד על היאור. הוא מבין פה שזה משהו מטורף. כי הוא אומר לו, אתה עמדת פה, עמדת על שפת היאור. אתה לא עמדת על היאור. הוא נכנס לו לחלום שהוא חלם,
לפני כמה זמן, זאת אומרת, אז הוא אומר, רגע, מה זה הבריאה הזאת עומדת פה מולי, יודעת מה חלמתי? והוא קולט שהוא מסובב את עצמו, ואלה שם בשיתוק רואים, תחשבו, יש שם חרטובים, כל אחד שם יודע להפוך נחש ללבנה וההפך. זאת אומרת, כולם שם רבי מחשפים, יש לי גם חשפי על, עומד בחור צעיר ועושה להם שם מה שנקרא סטאז', עושה להם שם מהפכה. והם קולטים כבר בהסבר שלו, שקודם כל הוא מצליח להיכנס לו לחלום. ואז חלום אומר, פרו אומר, הפסקה. אני חייב לראות מי זה הברנש הזה שהגיע לפה. הולך, לוקח אותו לחדר הסודי, לחדר המאופתע. יש, מתנהל ביניהם דו שיח. המדרש כותב, הוא בוחן אותו. בשפה המצרית, במלכות המצרית, מי שיודע שפות. בפשט, זה שפות של כל 70 אומות העולם. ולא סתם לדעת השפות, אלא גם את הסלנג שלהם. זאת אומרת, שאתה צריך להיות מצוי, כי אם אתה רוצה לשלוט על כל העולם, אתה צריך לדעת את שפת כל העולם. ואז מה הוא עושה? הוא עומד ואומר לי, יוסף, תגיד, אתה יודע אמהרית? אני לא יודע. התחיל לדבר איתו, עונה לו. עונה לו בסלנג, יענו בביטויים הכי קיצוניים שיש בסלנג. הוא יודע את הכל, כי בא מלאך לימד אותו. כי הקדוש ברוך הוא מסדר את זה. עכשיו, פה זה בפשט. יודע את הדיבור, יודע את הסלנג, יודע את ההגיה, יודע את הביטויים. זה בפשט. מה שנעשה שם זה 70 שפות כישוף. 70 שפות שאיתם אתה יכול לקשף עולם שלם. שפות של תדרים, שפות של הפעלת שינדלדים. אתם לא מוכרים, מכירים את עולם הכישוף? ומסתבר שיוסף, כי המלכות במצרים נקנית במי שיודע כמה שיותר שפות. פרעה יודע 70 שפות. הוא מתמודד, יש טורניר מה שנקרא, יוסף אומר פה, זה אומר פה, מגיעים ל-70 שפות. ואז מגיעים לשפה העברית. יוסף שואל אותו בעברית. מתחיל גם גם. אני לא יודע את השפה הזאת. עכשיו, פרעה מסתכל עליו, אומר, רגע, עד עכשיו 70 שפות שנינו ידענו. הוא יודע שפה מעליי, זאת אומרת, הוא צריך להיות מלך מצרים לפי כללי וטקסי המלכות המצרים. עומדים שם כמה חרטומים ושומרי ראש, מוריד לכולם את הראש, שלא יגידו שהוא יודע שפה אחת יותר משלו. אז מה קורה? באותו רגע עושה איתו הסכם. הוא אומר לו, תשמע, אני רואה שאתה זה, ואני יודע שאתה יכול להיות המלך. הוא אומר, בוא נעשה הסכם. אני פרעה, ממליך אותך על כל העולם. כל מצרים זה הייתה כל העולם. ואני רק אשקיף מלמעלה. כי אי אפשר פה במצרים שאתה תהיה פה, זה יצור פה בלגן שלם. יוסף מסכים. וככה עובר שלב ועוד שלב, ואז הוא פותר את החלומות. אבל מה קורה בפתירת החלומות? יוסף ניגש למלאכה. הקדוש ברוך הוא מוריד לו ידיעה. הידיעה העצומה הזאת היא ידיעה של מלכות כלל עולמית. ויוסף, שתדעו, מה ההבדל בין יוסף ליהודה? שני מלכים. יוסף מולך על העולם כולו, ויהודה מולך על יהודה וישראל. זה ההבדל. עכשיו, מה העניין הזה של מולך על כל העולם? יוסף בעצם, לפי התורה,
בעצם יוצא למלאכה לצבור בר. צבירת הבר מפעילה גאוניות של תכנון לוגיסטי בשפה שלנו, של מחסנים מיוחדים מאוד מאוד משוכללים, שנמצאים במנהרות מתחת האדמה, ושם הוא צובר אוכל לעולם כולו. לעולם כולו, תקשיבו אותו. עכשיו, ופה הוא יוצר מבנה הנדסי, מבנה מתוחכם, עם מנהרות מתוחכמות, ושם הוא צובר כמויות בלתי נגמרות של אוכל במשך 7 שנים. שימו לב, אנחנו עכשיו מתקרבים לפסח. כל הסיפור של הפסח וכל הסיפור של כל מה שאנחנו מתארים, החלום של יוסף מתחיל באלומות של שיבולים. השלב הבא, החלום של פרעה גם הוא בשיבולים, באלומות שיבולים. שתיים חולמים בעצם את אותו חלום. ויוסף רק יודע לחבר בין שניהם. עכשיו, בתוך העניין הזה של יוסף ופרעה, זאת אומרת, בתוך עולם הסוד, בתוך עולם הקבלה, יש את האדם ויש את פרעה. פרעה, יש בתוך המילים שלו את הרש עין באמצע, שזה רע. ויוסף מייצג את הצד הטוב, הצד האדם, זאת אומרת, טוב ורע. פרעה זה אותיות הפרעה, זאת אומרת, זה אותיות שמפריעות, או אותיות העורף. כי ההפרעה מתיישבת לך או לנו על העורף. וזה גם אותיות הפאור, זאת אומרת, העניין הזה של הפאור. זה גם עניין של הפאור הוא עם וב, נכון, אבל בכל מקרה שהעניין של ה... תכף תראו איך זה מתחבר. אגב, פה בארץ, החברה ששולטת במדינה, קוראים לה האחים עופר. עופר, תהפכו את האותיות, זה פרעו יקריב. פרעו יקריב לאל שלו, מי האל שלו? פאור. ומשה איפה נקבר? מול בית פאור. ויקבור אותו בגיא מול בית פאור. וגם פרה, נכון. יש עוד כמה דברים בעניין, אבל בואו נתרכז בעניין של פרעה. ופה מתחיל בעצם הסיפור שלנו כאן היום. אז אמרנו שהסעורים האלה בעצם מובילים שיציאת מצרים על אותם שיבולים שנקראים בר ברבים, בעצם לא מחמיצים. לא מספיקים להחמיץ בפקודה ולצאת מהר ממצרים לפני שהבצק יחמיץ. אז מה קורה? כל העניין הוא בסעורה. ואתם יודעים איפה הגאולה? אומרים כל חז"ל, אין מה שמבדיל בינינו לבין הגאולה הוא הסעור שבאיסה. זה הכל. בשביל להבין מה התכוונו חז"ל, השיעור שבעיסה, צריך לרדת למה שעכשיו אנחנו מוליכים פה. להבין מה זה השיעור שבעיסה, מעכב. מה זה העניין הזה, השיעור? זה החמץ. מה החמצתי, או מה מחצתי בעצמי, בשביל לא להגיע למצב של גאולה. כל הסבב הזה, שעכשיו מתחיל, בראש חודש ניסן, זה אותו זמן בדיוק שויצבור יוסף בר, זה אותו זמן בדיוק שבו נפטרים החלומות, זה אותו זמן בדיוק שבו יוצאים ממצרים וממהרים שבצקם לא יחמיץ. כל אלה תלויים בגרגיר חיטה. הכל בגרגיר חיטה, בסעור. ואם נרד יותר, הרי יש חיטה ויש סעורה.
שעורה היא בעצם נראית, החיטה היא הגרגר. שעורה היא נראית עם שערות, מי שמכיר אותה. את השעורה. לוקח שעורה. למה היא נקראת ככה? כי יש לה שערות. קראת החוטים שיוצאים ממנה זה שערות. ממש נראים כמו שערות. ובתוכו יש התרמיל עם הגרגר. זה לא דברים של מה בכך. הכל חוכמה אלוקית. כשרות הולכת ומביאה את ה... מה שנקרא, את הפתיח למשיח, זה מתחיל באיסוף שעורים. וזה נראה בתוך המגילה כדברים סתומים, אבל יש שם דו-שיח עם בועז על אותם שעורים שהיא מלקטת. הכל קשור, התורה לא, או התנך כולו, תדעו, יש חיבור בין כל אות ומילה, בין כל אירוע ואירוע, רק צריך לדעת לסכם אותו ולסובב אותו במקום שבו אתה יכול להבין את הרגע הזה ממש. אני עוצר כאן, כי זה שיעור קצת אחר, ואני חוזר רגע לסיפור של יוסף עם העצירת באלף, עצירת בר. אז יוסף בעצם מקים מרכז, מה שנקרא ימ"ח, יחידות מחסני חירום, מקים ימ"חים משוכללים במשך 7 שנים, וצובר שם גרגירים של שעורים בלי סוף, בלי סוף. וגם הוא מפקח על העבודה. 7 שנים עוברות, ואז מתחילות 7 השנים, בדיוק כמו בחלום, את אשר השם עושה ומראה לפרעה, וממהר השם לעשותו. שתדעו, למה אני מדגיש, אתה ממהר השם לעשותו. גם אם אתה קורא עכשיו, אתה קראת עכשיו את לפני שבוע את המגילה, אתה שם לב שהכל בהאצה, וימהר המלך, ותמהר אסתר, וימהר המה, וכולם ממהרים. תדעו שהמהירות, המהירות והזריזות היא יותר מהמצווה עצמה. הקדוש ברוך הוא לא בודק אותנו איך עשינו את המצווה, כאילו. הוא בודק איך עשינו, אבל הוא לא בודק את התוצאה הסופית. הוא בודק את הדרך. זאת אומרת, הוא נותן לאברהם מצווה, מחר בבוקר אתה הולך לעקוד את הבן שלך, להעלות אותו לי לעולם. השאיר לו לילה שלום, שלם למחשבות, הוא ביקש לנסותו. אבל כשאתה או את מאמינים בכל מיליוני האחוזים, אין אצלך ספק. הבורא נתן לך הוראה, מי אני, מי אתה, שנוכל להרער על מה שהוא אמר. אמר לך לעקוד את הבן, לך מחר תעקוד, והקדוש ברוך הוא גדול, ירצה, לא שואל למה. היה לו זמן לשאול למה. ואז, יפה, הנה חיים נכנס, אז הוא העלה לנו את זה. עכשיו, שימו לב מה קורה. בתוך העניין הזה של המפגש, בתוך כל עובד חוט שזור אחד שהולך לאורך כל הסיפור, של מלכות, של לאותה עלייה שבו אתה מצליח להגיע לאן שאתה מגיע. ויוסף, דיברנו על המהירות שבמצווה. זאת אומרת, אז כתוב על אברהם, וישכם אברהם בבוקר. וישכם אברהם בבוקר. זאת אומרת, הוא הולך למצווה קשה. אבל מצוות האל, הוא לא יודע מה היא אומרת, נגד האופי שלו, נגד כל מה שהוא, נגד כל החיים שלו. העקדה זה לא רק לשחוט את הבן. העקדה זה לשחוט את העקרונות שלך. הבן אדם עמד 100 שנה, נלחם בכל שוחטי הילדים, בכל העבודות הזרה שמקריבים ילדים למולך, והוא עצמו מוצא את עצמו אחרי שבא לו ילד, אחרי שהתחנן, הולך וצריך
לעשות בדיוק את מה שהוא הזהיר בפניו, ודיבר עליו, ועצר עולמות שלמים, אמר, לא מקריבים ילדים, זה דברים אסורים, יש פה עולם, הוא ברת לאנשים, את הילדים, לשמירה ולברכה. אז מה קורה? הוא בעצם נלחם על כל העולם שהוא היה בו. זה לא העקדה, זה לא רק לבוא לקחת את הילד היחידי שיש לך. העקדה זה לעקוד, מי שצריך להבין, עקדה, זה לעקוד את כל המפעלים שבנית, התיאוריות שמחרת, הספרים, הרבי מחר, הכל, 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 הכל נמצא שם. וישכם אברהם בבוקר, גם כשהוא הולך לראות את סדום, וגם כשהוא הולך, כתוב, וישכם אברהם. זאת אומרת, ההשכמה למצווה היא יותר מהמצווה עצמה. הזריזות בקיום המצווה היא לפני הכל. ואנחנו צריכים להבין שגם אם אנחנו הולכים לעשות מצווה, צריך לרוץ אליה. לרוץ בשביל לעשות אותה. וזה הדבר הכי חשוב במצווה, המהירות והזריזות לייצר את אותה מצווה. כי יש עניין של המהירות והזריזות שהיא בעצם לא נותנת לצד השני זמן לשית רעך על הזאת או זמן לעכב אותך במצווה. אם אתה עכשיו אמרו לך מחר בשש, אתה קם בחמש, משקיעים שעה קודם, אתה כבר אין זמן לסטן לזה, תשען עוד שעה, תשען עוד תשעה, אתה כבר מגיע למקום שממנו ואליו אתה מצווה, ושם כבר השם מחליט איך אם ניסה אותך או לא ניסה אותך, ואתה רואה לבד את התוצאה. אז רק הזכרתי בשביל העניין של ההשכמה למצווה. זריזים משכימים, ככה קופים. זריזים משכימים, אתה רוצה לעשות מצווה, קיבלת על עצמך איזושהי מצווה, רוץ תעשה אותה. החלטת לתרום, תעשה את זה עכשיו, לא מחר. החלטת לאסר, תעשה את זה עכשיו. החלטת לעלות להר ציון, תכין את עצמך כך חופש שבוע לפני, תגיד יום שני בשעה חמש, אני מתייצב בהר ציון. הקיצר, אני רק חוזר רגע, כל הסיפור הזה הרחנו בו, אבל בשביל שלבין את כל היסודות שתמונים בו. ומה קורה בעצם בסיפור של יוסף? יוסף, אוסף בר, כמו שהוא כתב, וכחול עד כי חדל לספור, אי אפשר כבר לספור. השם, כשנותן ברכה, אי אפשר לספור אותה. כי אין אצל הקדוש ברוך הוא כזה דבר של מספרים. מספרים שתדעו, זה ראשית ותכלית הסמך מם. הסמך מם, הסיטרה אחרה, הוא מספר. למה הוא מספר? כי מספר זה דבר שמגביל. מגביל. אם אתה אומר 10 זה הגבלה, אתה אומר מיליון זה הגבלה. אצל הקדוש ברוך הוא אין מספר. כי כתוב, עד כי חדל לספור. זאת אומרת, ברגע שאתה חדל לספור, אין סיטרה. אין לזה כוח או גודל של מספר שאתה יכול לכתוב. תוסיף עוד אפס, עוד אפס, עוד אפס. לא יעזור לך, זה מתפשט עד בלי סוף, כי זה יד השם. וזה בדיוק מה שקורה פה. ואז מה קורה באמת? מגיעים 70 אומות העולם. יודעים ש... עכשיו, מה עשה הקדוש ברוך הוא בצורת הזאת? שגם אם התפלת מים, וגם אם זרת עננים, וגם אם הבאת את כל המחשפים, לא הצלחת לקיים בשום מקום, לא במצרים עצמה, לא בשום חבל ארץ, לא באוסטרליה, היית לוקח חיטה, בא לזרוע, מרכיב, איך שאתה לא מכניס לאדמה, מרכיב. מרכיב ומתפוסס, תולעים, לא יכולים לזרוע בעולם. ככה השם קבע. כל זה למה הוא קבע? בשביל ליצור את מלכותו של יוסף, שזה אתה והוא והוא, לעולמי עולמים. והמלכות הזאת של יוסף היא המלכות האמיתית והיא המלכות הסופית, ולכן לפני שמגיע משיח בן דוד, מגיע משיח בן יוסף. עכשיו, מה הרעיון של יוסף? ותדעו לכם, אני אמרתי 100 פעמים, אם אתם תרצו לדעת שמשהו הולך להתפתח בשלבי הגאולה או בשלבי מלחמה אמיתית, שימו עיניים על קבר יוסף שבשכם. משם הכל יתחיל. נתתי לכם עכשיו אבן דרך להבנה
אם תראו מחר שמישהו פגע בקבר יוסף, תדעו זהו, המלחמה העולמית מתחילה, או הפנימית. חס וחלילה, אנחנו רק אומרים שזה משם יתחיל. כי אצל יוסף, קבר יוסף, זה לא מקום של עצמות, אלא זה מקום של עוצמות. עוצמות יוסף. ואי אפשר לצאת ממצרים. הרי הלכו כל העם ועסקו בביזת מצרים. היחידי זה משה. לא מעניין אותו עכשיו חמורים טעוני זהב, כמו שעושה אחיין שלו, קורח. לא מעניין אותו כל העושר שיש בעולם. כי השביע השביע יוסף, תעלו את עצמותיי מזה. הוא לא התכוון לעצמות שלו, ושם העצמות שלו קבורות. במעמקי האוקיינוס, מאות מטרים מתחת למים, עם שמירה כישופית שאי אפשר לפתוח. רק אישה אחת יודעת איך פותחים ומה עושים. קוראים לה שרח בת אשר. ותדעו לכם שהנה מה שעכשיו אלה חיים מניסי ניסים, ויקח משה את עצמות יוסף עמו, כי אשביע השביע את בני ישראל לאמו, פקוד יפקוד אלוהים אתכם, והעליתם את עצמותיי מזה איתכם. הפסוק הזה, אתם רואים את הפסוק הזה? זה הפסוק, פקוד יפקוד, זה נוסח הגאולה. כי הפקוד פקודה, פקוד יפקוד, אלוהים אתכם, זה יהיה יום הפקודה, אבל הוא מותנה, והעליתם את עצמותיי מזה אתכם. זאת אומרת, לא יכלו עם ישראל לצאת ממצרים, ולא אנחנו נוכל לצאת מהמצרים שאנחנו נמצאים בהם, אם לא נעלה את עוצמותיו של יוסף וניקח אותם לכל אחד ואחת מאיתנו. איזה עוצמה תמונה ביוסף, המלכות הגדולה שאתה צריך לחפש אותה בתוכך ואת בתוכך, כי כל אחד מאיתנו הוא סוג של יוסף. זאת הנשמה העליונה הנוספת. היא מגיעה אליך ביום שבת שתתחיל להתרכז בה, כי זאת נקרא הנשמה היתרה. שהיא תוספת. הפקוד יפקוד זאת פקודה אלוקית שקיבל משה בסנה, במעמד הסנה, כמפתח הגאולה, כמה שנקרא, כקוד ששמרו אותו חכמי ישראל, שבעצם האישה היחידה שקראו לה שרח בת אשר, למרות שהיא לא הייתה ביתו מנישואיו. זאת אומרת, היא הייתה ביתו המאומצת. זאת שרח בת אשר שחייתה הכי הרבה שנים, והיא עלתה בסופו של דבר, כי בעצם הקדוש ברוך הוא ויעקב הבטיח לה שהיא תחיה לנצח. ולכן היא עלתה, היא אחת מהאנשים, היא תשעת האנשים, או 11 אנשים, תלוי שאומרים 9, שעלו בגופם השמיים. וזאת שרח בת אשר. סיפור מדהים יש לשרח בת אשר, אבל לא ניגע בזה כרגע. שיעור הבא בלי נדר, כי אני רוצה להגיע ליוסף, ולמה שהתכוונתי להעביר, בתוך העניין שדיברנו על כסף. אז זאת אומרת, ויצבור יוסף, בר ככל אשר על צפת הים, עד כי חדל לספור. עכשיו, מה קורה? אותו משהו צבר, מגיעים אליו שלושה סוגים של אנשים. כי יש בעולם שלושה סוגים של כסף. שהם באים מכל העולם, באים מאוסטרליה, מאפריקה, מצפון אמריקה, מבולגריה, מברזיל, כולם מגיעים לקנות בר. אי אפשר לשתול, אי אפשר לאכול,
אין לחם בכל העולם כולו, רק באצל יוסף. יש, תחשבו, אדם אחד מחזיק, עכשיו כמובן שמי ששומר על זה שלא יבואו לגנוב, או זה, יש לו צבא רציני, נכון? שישמור על כל הדבר הזה. אז הוא גם אסטרטג של מלחמה, זאת אומרת, צבא רב, עוצמות, זה גם מלחמות של כישוף, ובגלל שיוסף מכיר את שפת הכישוף, הוא יודע את החוכמה המצרית. הוא עומד שם ובוצר, או יותר נכון, מבצר את מצרים, הופך אותה למעצמה הכי חזקה בעולם, כי איפה שהאוכל, שם כולם צריכים, ואז מגיעים כל העולם. מאפריקה, מיוון, מאיטליה, מצרפת, מזימבבווה, כולם מגיעים והולכים למלך, מסחר. אומרים לו, תשמע, נגמר לנו הכסף. 7 שנים. נתנו לך, אתה עכשיו כמובן שהמחיר עלה. זאת אומרת, אם כיכר לחם בתקופה היא הייתה עולה, נגיד, שם דוגמה, 10 שקלים, הגיע ל-2,000 שקלים. יש מצב כזה, זה מה שיוסף עשה. אז עכשיו, בשביל לחיות, אבל אתה רוצה לחיות, בוא תקנה לחם ב-2,000 שקלים. בקיצור, ככה, הם אומרים לו, תשמע, מכרנו, אין לנו כבר כסף, הבנקים שלנו מרוקנים, מכרנו את המניות, הכל העברנו אליך, אין לנו, אנחנו רואים עוד שנים, אין אוכל, אין לנו אוכל. אומר להם, טוב, שלב הבא, תביאו לי את ה... תמכרו לי את הבתים. כמה שווה הבית, מביאים שמי, מוכרים חלק מהבית, עוד חלק מהבית. יוסף קולה את כל הבתים בעולם, כל האדמות, את כל הבהמות. מוכרים לו שלב שלב, את הבהמות, את החיות, את הדגים, את הזה, את הזה, בחרו לו את הכל. באים המלכים, נותנים לו, תשמע, זהו, אנחנו עכשיו עבדים שלך. קלה את כולם לעבדים. לא רק זה, אחרי שקלה את כולם, את הבתים שלהם, וכך הוא קנה את כל העולם. אומר להם, עכשיו אתם רוצים עוד סיבוב, אתם רוצים רעבים, לכו תחתכו, תעשו ברית מילה. הלו, עד כאן, מה קרה לך? די, עשית אותנו עבדים שלך, טוב. הולכים לפרעה, יענו הבגץ. הולכים לפרעה ואומרים לו, אומר להם, מה אני יכול לעשות? הוא המלך עכשיו, הוא פה הבעל הבית. מה שהוא אומר לכם, לכו תעשו, לא יכול לשלוט בזה. מה המטרה של יוסף? לעשות לכולם ברית. הוא רואה שלב גאולה. הוא רואה, זאת אומרת, בסופו של דבר בגאולה, כולם ימולו את עצמם. הוא מנסה להקדים. מנסה להקדים, כאילו, לעשות את מה שהוא עושה. והם באמת מלאים את עצמם. עכשיו, אבל מה הסיפור האמיתי שיש פה? חוץ מכל הסיפור היפהפה הזה, צריכים להבין רגע, כי כשאתם תגיעו, תבינו מה זה יציאת מצרים בכלל. זה לא מה שלימדו אתכם ולא מה שלמדנו. עכשיו אתם לומדים את הדבר האמיתי. ומגיעים, הרי בעולם יש אנשים שהם גנבים, מלווים בריבית. יש 3 סוגים. יש אלה שעשו את הכסף מפשע. גנבות, או שכתב יודעים, כמו נפתלי שילה, כמו יורם שקט, כמו שלמה לחיאני, גנבים, בשם החוק. גונבים דירות, גונבים בניינים, גונבים אדמות, גונבים כל הזמן פה. אז זה כסף של גזל ועושק. הכסף של גזל ועושק הוא ברמה התחתונה ביותר. יוסף שם אותו, מפקיד אותו, בבנק העושק. גנבות, ריביות, צהרות, מלחמות, שלל. וזה הוא שם בשליש הראשון. בשליש השני, יש את הבינוניים. אלה שעבדו, אבל גם עבדו. עבדו בעין, וגם באלף. איפה הם עבדו בעין? עבדו וקיצצו מהו 2 שקלים, ומהו כמה, והו הפקיעו במחיר, ופה עשו אישור פינות. אז זה כסף, ככה, וגם יש כסף נוסף בתוך החלק השני. כסף של עבודה זרה, כסף של אתנן זונות. יש פה המון בעיות של סוג הכסף.
ואם אתם אומרים שלכסף אין ריח, אז תדעו שבשביל בורא עולם, לכסף יש ריח. ופה נמצא עניין של סוג הכסף השלישי. הכסף שהושג בעמל, בעבודת תאורה, בעבודת כפיים, בעבודת קודש, שאין בכסף הזה שום פסול. הכסף הזה נשמר לעתיד לבוא. הכסף הזה הוא הכסף האמיתי. הכסף שיש בו ריח, שהוא תמיד תולדה של פרנסה ביושר, של כסף, כסף שהושג בקדושה, ביושרה. את שני השלישים הראשונים, אמרנו, את הכסף הזה חולקו בעולם עד עצם הרגע שאנחנו משוחחים. הכסף הזה חולק לכל העולם. הכסף הקדוש מוחבא וצמוד ויגיע ויצא לקראת הגאולה. הכסף הזה, איפה הוא נמצא, אם אתם שואלים? נמצא כנראה בישראל. ולא אגיד עכשיו איפה, אבל בערך ששם נמצא הכסף. הזהב והכל. זה כסף שיתגלה בגאולה. עכשיו, כשאנחנו מבינים שבעצם לכסף כן יש ריח, כפי המדדים האלה של איך הוא הושג, אז תדעו, זה גם בדברים של החיים. אנשים לא מודעים, אתה יודע, שאם אתה תיקח ממישהו שני שקלים, שקל, שלא מגיע לך, או לך, תיאלץ לחזור בגלגול, יחד עם אותו אחד שלקחת לו, ותתחשבן איתו ולהחזיר לו בגלגול הבא. שווה לך להתגלגל בשביל 10 אגורות, 30 אגורות, שווה לך? אתם מבינים רגע את העניין שאסור לקחת אגורות מפני אדם? כתוב לא תיגע מלכות בחברתה. ואם אתה מבין שהגשם שיורד הוא בעצם מיליארדים של אין ספור טיפות שלעולם אינם נוגעות אישה בחברתה. גשם זה מופלא, לא? ותדעו לכם שמטריה זה הדבר שהכי אסור לנו לעשות. עשים בחורף. זה לא עניין של שבת, אם כבר נגעתי בטיפות. תראו, זה גם אמר אבא שאול, נדמה לי זכרו לברכו, וגם זה שמעתי את זה בפיו של אבא שאול בזמנו, והוא אמר ככה, הוא אומר, אני לא הולך עם מטרה, אבל אני יודע שזה גם בא מהבעל שם טוב או מקור אחר, אבל בוא נצטט את אבא שאול, כי אני ממנו שמעתי. הוא אמר שאבא שאול זה צדיק שהיה חי פה בארץ. מישיבת בן פורת יוסף. בקיצור, הרי גשם זה נקרא גשמי ברכה. וגשם ברכה לא עוצרים עם מטריה. למה באה הברכה? תתרטב, זה ברכה, זה גשמי ברכה. דווקא הטיפות האלה שממלאות אותך במים, אתה אולי לא נעים לך, זה קצת נדבק לך לגוף, אבל תדעו שהגשם הזה מברך אותך. זה גשמי ברכה. לא מדבר על הגשם השחור שיש היום, שתברח ממנו, אבל גשם אמיתי שיורד מלמעלה, זה גשמי ברכה. ואתה מבקש את הגשמי, כשאנחנו רואים משיב הרוח ומוריד הגשם, אז מה אנחנו מבקשים? יש כמה
גרסאות לעניין הזה של משיב הרוח ומוריד הגשם, תוך ה... ברוך אתה השם, משיב הרוח ומוריד הגשם. זאת אומרת, במילה, בתוך הסוד של הדברים האלה, הוא אומר, משיב הרוח, אבא, תחזיר אותנו לעולם הרוחני, תשיב לנו את הרוח, ותוריד לנו את הגשמיות, מוריד הגשם, תוריד מאיתנו את הגשמיות. אנחנו לא רוצים את ה... כל הכובד הזה של הגשמיות. תשאיר לנו את הרוח, אנחנו אנשי רוח. בראת אותנו, תן לנו, משיב הרוח ומוריד הגשם. בתוך העניין של הגשם הפנימי, אז תדעו שיש גשם שהוא, יש כמה סוגים של גשם. יש גשם שמתעבה ומתעייד לפי הפיזיקה שאנחנו מכירים, שהקדוש ברוך הוא יצר את ההתעדות של עננים, שעולים מהעד, עולה מן הים, ואז העד הופך למים, לענן, מצטבר, הרוח מעיפה אותו לכאן, ואז הוא מוריד גשם. זה הגשם הפשוט. יש גשם שהוא בא ממקור עליון. הגשם שבא ממקור עליון, זה הגשם של הברכה הכי גדול שקיים. זאת אומרת, אם אתה תשקה במים שלו, ופה הייתי רוצה לגוע בעניין של מים. אנחנו... פה, אז אני אומר, רק אסיים את זה, שהמים שיורדים מהמקור העליון, מקור הברכה, שאליו אנחנו אגב מתפללים בסוכות, ואתה מתפלל על אותו גשם, על גשמי ברכה, תלה לאורה, תלה לברכה, תלה לשמחה, כל הברכות שקלויים בתללה או באלה נמצאים בגשמי הברכה, שהם באים ממקום עליון, מהמים העליונים, שהיום מחבלים לנו בהם כל היצורים האלה שנמצאים פה היום. לא, זה לא לפי ההלכה, אבל רצוי לקבל את זה בלי מטריה. אמרתי, ברכה, ככה אמר רבא שוב, ברכה לא עוצרים במטריה. השם רוצה להוריד עליך שפע של גשמי ברכה, תתרטב, מה קרה? זה רק, זה כמו מקווה, זה כמו, זה מעלה אותך למעלה. לא אמרתי אסור מטריה. אמר, הוא לא רוצה מטריה. בקיצור, בוא נמשיך. רק מי שלא יודע, אסור מטריה ביום שבת. יום שבת, זה נקרא טלטול, זה לקח את זה. שבת לא משתמשים במטריה. זאת אומרת, משתמשים במעילי גשם, אבל לא, או מחכים עד שהגשם יפסיק, אבל לא משתמשים במטריה. בשבת בלבד. זה הלכה. בקיצור, בוא רגע ניגע בעניין עצמו. התחלנו להגיד על הגשמי ברכה או על המים המבורכים. ופה אני חוזר רגע, זאת אומרת, אם תבין שהגשם ברכה ירד על דונם אדמה, אז הוא יצמיח פי 300, פי 400 יבול. עכשיו, אני רוצה שתדעו, אני מחזיר אותנו רגע למשהו מאוד מאוד חשוב. תדעו ש... רוב המחלות, רוב הצרות שלנו, רוב הבעיות שיש לנו, גם הרוחניות, נעוצות במים שאנחנו שותים. ובואו אני אסביר פה משהו מאוד חשוב. אני יצאתי מהנושא רגע של יוסף וכל אלה, ואני עברתי לנושא של מים, שהוא כל כך טעון הנושא הזה, וכדאי מאוד שתבינו. ככה, אנחנו היום, כחלק ממסע הרצח שהם מכריזים עליו של דילול, אין מילה כזאת דילול, יש חיסול ויש רצח. הרצח והחיסול נעשים בידי קובץ אנשים שכולם נמצאים בשלטון. ברגע זה ממש. לא רק שהורגים אותך במלחמה, התחלתי בתחילת השידור הזה להסביר שאיראן הוא לא האויב, מצרים הוא לא האויב, ירדן הוא לא האויב, הם יוצרים לך אויב. הם יוצרים לך אויב, שבעצם הם הופכים משהו פסיבי למקום עוין. איך הם עושים את זה? האום הזה,
הבורג הזבל הזה, שנשלט על ידי אותם אנשים שאחראים על מלחמת העולם הראשונה, השנייה, והסבים שלהם וכל אלה, אחראים על כל המלחמות שהיו. וכל המלחמות האלה נועדו בשביל לקצץ באוכלוסייה של בורא עולם. פן ירבה ופן יפרוץ, ככה תפילת, מתחילה תפילת, לא תפילת, מתחילה, אז מתחיל הסיפור של ספר שמות. והם בעצם, זאת הכרזת מלחמה בבורא. הבורא אומר לגויים, לכל העולם שהוא ברא כבני האדם, בהמשך השושלת שלו, וכולל החיות, הוא אומר להם דבר אחד. זאת המצווה הראשונה בתורה, התכליתית בתורה, והיא בעצם הזרוע האמצעית, עמוד היסוד שמחזיק את כל תורת השם בעולם. והמלחמה נגד תורת השם בעולם היא נגד המצווה הזאת, והיום היא נמצאת בשיאה, בדיוק כמו שהיה בדור המבול ובדור הפלגה. ומהי המצווה הזאת? פריה ורבייה. הקדוש ברוך הוא הוריד לאיש, לפעמים אישה, לפעמים שתיים, לפעמים חמש. הגבר יכול לייצר בלי סוף ילדים. כל ערב יכול להביא עוד ילד לעולם. אישה לעומת זאת מוגבלת, ולכן הוא הביא לאבל שתי נשים, שתי אחיות תאומות. ומפה מתחיל כל הסיפור. הוא מקנה בו, קין מקנה, שיש לו שתי נשים. והוא פשוט מחפש איך להרוג אותו, מצליח להרוג אותו, איך הוא מנסה להשתלט על שתי אנשים, אחת מהן בורחת, אחת מהן נכבשת, והם חוזרים אחר כך בגלגול, אבל העניין הוא עצם הרעיון שבעצם השכיחו אותו והוציאו אותו מאיתנו. אותו ארגון שחוקק חוקים, שבעצם מלבד שהוא חוקק חוקים, הוא גם השתמש בספר התורה בעיוות, עיוות את התורה ויצר איסורים שהיום בית הדין הרבני, השקרן והנבזה והמבוזה והמשוקץ של הציוניונים, הוא בעצם בית דין כופר. כל אלה הדיינים שמנשקים להם את היד ואת התוכס, הדוד חראו והיצחקים וכל אלה שתדעו לכם, הם לא רבנים אלא רבנים רעים. עכשיו, למה אני אומר את זה? כי יש חוקים, חוק בסיס בבריאה, פריאה ורבייה. השם רצה להגדיל את הפריאה ורבייה. אז מה הוא עשה? הוא הביא נשים יפות לעולם שהגבר התמלא תאווה עליהם, עיסה אותם לאישה, ויעשה איתם בממוצע מכל אישה בין 10 ל-20 ילדים. היום זה נראה לכם לא קיים, לא שייך, לא נמצא, אז היה לא מודרני, אישה בת 13 תביא 3 ילדים, כל המילים תשמרו אותם, שמעתי אותם מכל כיוון, לא מעניינים. כי התורה היא התורה. והבורא הוא הבורא. וכל אלה שמלטשים פינות בשביל לחסל אותנו כעולם, לא מבינים איזה צרה זאת. ובואו אני אסביר לכם מה קורה. אם גבר יכול לשאת 2 או 3 נשים, זאת אומרת, אישה, אם אתה היום נשוי עם אישה אחת, היא חצי מהזמן לא יכולה להיות איתך כי היא בנידה. עכשיו, הגבר הוא פורה והוא רוצה להיות, יכול להיות, אז מה שמביא אותו לזרע לבטלה. זרע בטלה זה גם נכנס לאבון, שנקרא בעל תשחית, הורג את ילדיו בחייו, במקום שישא עוד אישה, וכשזאת במחזור, שנייה לא במחזור, ועם השנייה זו מביא את השלישית, והכל מסתדר לפריה ורבייה.
אם אתה לא חושב עכשיו בחלון שר ו... מה שנקרא מגביל ומוגבל. אנחנו הולכים על מה שהבורא ברא, ואיך הם הרוצי ילדים שינו אותו והגענו עד הנה. אז הפריה והרבייה שאנחנו מדברים עליה, מבחינת הרעיון, גבר יכול להביא משלוש, ארבע נשים, בין 30 ל-60 ילדים. אתם רוצים ראיה? לכו לרעת, לכו לבדואים. תראו שגבר אחד יש לו לפעמים 60 ילדים. אם לא, ממוצע זה 40. איך זה יכול להיות? והם מתרבים, ואתה מתמעט. מה אמר השם? פרובו, היום בחורה, תשקיע את עצמה. מרוב שאין בחורים, הולכת אישה עם אישה, גבר עם גבר, יבטו לאנשים את השכל, וזה חלק אינטגרלי ורציני מאותו חיסול ורצח אוכלוסייה. רצח האוכלוסייה מתבטא בדבר ראשון בזרע לבטלה. רצח האוכלוסייה מתבטא בגירושים בלי סוף. רצח האוכלוסייה מתבטא בחוק הביגמיה. איך יכול לבוא מישהו ולהגיד שיש חוק נגד התורה, ורבנים יגידו לו, תשמע, אתה הולך לבית סוהר, כי נשאת שתי נשים. התורה אסרה רק שאסור לשאת שתי אחיות. ויעקב נענש על זה, חזר בגלגול, כאיוב, בשביל לתקן את, את הסיפור של נשיאת שתי נשים. ברוך אתה, אדוני מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. עכשיו, יש בתורה שכתוב שהרבה פעמים גם דוד המלך, יש לו נשים ויש לו פילגשים. לא נכנס עכשיו למהות, כל אחד מבין מה זה נשים, מה זה פילגשים. אבל התוכנית המקורית של הבורא, זה שהמלכות מרשה לך לשאת יותר מאישה אחת, לא שמרשה לך, מכריחה אותך. מה הם עשו? הרי המלחמה, כמו שאמרתי תחילת השיעור, היא נגד בורא עולם. לשנות את החוקים שלו, ליצור מציאות שאנחנו כבר דור רביעי ו-50 מתגלגלים למציאות שקרית. זאת לא המציאות הנכונה שבה אנחנו אמורים להיות. ופה חייבים להבין. העניין הוא שגבר יכול, בחור, במקום שגיל 16 הוא בשיא הפוריות שלו, 17-18, יישא אישה. ואישה יכולה לשאת גם בגיל 14-16. היא יכולה להיכנס להיריון. הכל בסדר. למה אתה חושב שזה שקיעה? למה אתה חושב שזה... כי הם הכניסו לך למוח שהתורה, נשים אותה בצד, היא מיושנת, היא פרימיטיבית, היא לא שייכת, חס וחלילה. ככה הם יחדירו. מה אתה רוצה? לך לעולם התורה. התורה אבל היא כולה... פנינים, יקרה מפנינים. אז איך אתה יכול לזלזל בתורה? איך אתה יכול לקחת את הצפונות הגדולים האלה שיש בתורה שהיא התכלית? אבל זה, תדעו לכם, בגאולה, אישה תביא כל יום בשביל פיצוי על כל מה שעשו לנו, על כל השנים האלה שהפסדנו, שישה בקרס אחת. כל יום אישה תלד שישה ילדים. איך זה יקרה? באיזה צורה? קשה לי להסביר. אבל אם השם קבע דרך הנביאים שלו ודרך החכמים שלו, זה מה שהולך להיות. אז תתכוננו. כנראה שזה יהיה הריון בלתי מורגש, שזה יהיה משהו שאנחנו לא יודעים להסביר אותו, אבל זה ככה הרעיון. עכשיו, הדברים, זאת אומרת, פריה ורבייה היא התכלית. בשביל זה השם נתן לנו... ארבעה דברים שצריכים בשביל מחיה, והם בחינם. לכל חתול שנולד, לכל אמא שמולידה, לכל אפילו חולדה שממליטה, או כלבה, או כל דבר אחר שמביא גורים, מביא המשכיות, כי הפריה ורבייה היא לכל החיות שיש בעולם. עכשיו, הם הגבילו
פה בארץ, כנגד התורה, גם את החיות. יש בכל עירייה מחלקת סירוס וחיסול של בעלי חיים טובים ומתוקים. נולדו כמה חתולות שלא היו צריכים לדעתם להיות, הורגים אותם. תדעו, לפי התורה זה רצח. כשאתה רוצח חתול בלי סיבה, אתה רוצח. הקדוש ברוך הוא הביא לפה כלבים ומחסלים אותם בזריקות. לכו תראו את הצרה הזאת. זה צער בעלי חיים, ואסור לנו לשתוק על זה. כי אם אתה, כי כל הרבנים האלה, בשביל זה הם חטפו את הזריקות, בשביל זה הם יעופו מהחיים שלנו, כל הערב רב הזה. הם יעופו, הם לא יישארו פה. אני לא יודע אם זה יהיה בזמן הקרוב, זה יכול להיות השבוע, יכול להיות עוד יומיים. תדעו לכם שאם בעזרת השם הולכת להיות פה מכה, אז השם הולך לעשות את עבודת הבירור. אל תיבעלו, אל תיבעלו. כי הפעם זאת תהיה מלחמה מנוקדת. מה זה מנוקדת? לא רק ממוקדת, מנוקדת. יש ניקוד על כל אחד שהוא יוצא או יוצאת לחיסול. לכל כדור יש כתובת. אתם מבינים את הרעיון? כי עצם השתיקה של כל העם הזה לחילול התורה ורבניה, כמו שהוא כתב קודם, וילך וישכם וישקף על סדום ועמורה. סדום ועמורה זה המנידה הזאת. זה הציונות וזה כל מה שקשור למה שסובב את כולנו. כולם מורדים בשם. כל עירייה, כל מוסד רבני מורדים בשם. אני יכול לקרוא לך עוד צריכה צילום, לך תראה היום איך רב מגיע לאולם חתונות, הקלה יש לה פרונט ופגוש חשוף לחלוטין, אולי מכסה פתמה ורבע. ראיתם לאחרונה איך נראות קלות? שפת הים עם חוטיני בערך. תגיד, אתה רב קדוש, כביכול, הוא לא קדוש, הוא זבל כמוהם, הולך ומקדש אישה ערומה. איך יכול להיות? וכל האימהות והדודות והסובבות, כולם בערך אותו רעיון, רק יותר זקן, יותר מקומט ויותר צבעוני בבגדים. איך הרב הזה מרשה לעצמו לבוא ולקדש? וישקף על פני סדום ועמורה. זאת אומרת, אתה לא משקיף, את, כל אחד שנמצא פה, אתה לא משקיף על פני סדום ועמורה? מה זה סדום? אתם יודעים, תהפכו את המילה של סדום, זה מוסד. הניסויים נקראים מוסד הניסויים. המוסד לביטחון לאומי נקרא מוסד. כל מוסד השבק, מוסד העירייה, מוסדות החינוך, כל הסדומים האלה נמצאים פה ועכשיו והולכים שהאדמה תבלע את כולם. ממוסד המשפט, ממוסד הרבנות, כל אלה ביי ביי, עוד רגע ואינם. חכו תראו. עכשיו, למה? כל מי שמרד ומורד בשם, אפילו בשתיקה שלו, אם אתה שותק לרצח, אתה רוצח הכי גדול שקיים. כי אתה בשקט בשקט, בזה שאתה לא מוחה, בזה שאתה לא מזדהה. אפילו חיים מדבר, מוציא את הגרון, את הנשמה, זה מגיע לאלפי אנשים? מגיע. למה שלא? אתה לא מסוגל לדבר, למה שלא תממן שזה יגיע לעוד 1,000? למה שלא תשים תרומה של 1,000 שקל, או כמה עולה לנו היום להפיץ לעוד 100 איש? זה בערך הסכומים. עוד 100, עוד 1,000, עוד 1,000, עוד 1,000. אז אתה לא מוחה, אז אתה שותק, זה שאתה לא תורם, אתה חלק מהם. אמיתי. כי למה? מה אנחנו אומרים פה? אנחנו באים למחות את המלאק. עכשיו, אתם חושבים ש... מישהו מממן את העסק הזה? אף אחד. רק אלה, הקבוצה החמודה והטובה שהשם ישמור ויברך את כולם. אני רציתי רגע משהו. תראו, יום הולדת מוזכרת בתורה פעם אחת בלבד. יודעים מתי? והיא את יום הולדת את פרעה. יום הולדת, הנה, איפה חיים? תעלה להם את זה. יום הולדת של פרעה.
תורה, כשיש יום הולדת זה לפרעה. עכשיו, אנשים לא יודעים דבר ביום הולדת. עכשיו, לא יודעים. הם הולכים, עושים בדיוק, זה גם כן היפוך המוחות, היפוך המינים, היפוך השכל. הם לא יודעים, ומפסידים. למה? תבינו למה. מה קורה ביום הולדת? כשאדם נולד, זאת אומרת, יש לו הערה, יש לו עילה, אתה לא רואה אותה, אבל העילה שלו גדלה, ומה שנקרא, מזלו גובר. והיא ביום השלישי יום הולדת את פרעה, המקור היחידי בתורה שכתוב יום הולדת ושל מי? של פרעה. ויעש משתה לכל עבדה, וישא את ראש שר המשקים ואת ראש שר הרופאים בתוך עבדה. מה יש ביום הולדת הזה? יש משתה. זאת אומרת, אנחנו צריכים לעשות, אם אנחנו מצד של פרעה, צריכים לעשות משתה. אז עכשיו תראו, אז מה קורה לאדם שיש לו יום הולדת? אז ביום ההולדת מזלו גובר. מה זה אומר מזלו גובר? הוא הופך להיות המברך. למה? עכשיו פה זה הפוך. באים אליו, מביאים לו מתנות, אומרים לו מזל טוב, מברכים אותו. זה בסדר לברך, אבל הם התבלבלו. הם צריכים לקבל את הברכה. זה צריכים להבין את הרעיון, שזה שמזלו גובר, הוא זה שמברך. הוא זה שעכשיו ישים את היד כמו הסנדק בברית, שם את הראש שלך, מברך. ותדעו לכם, שמי שמברך מישהו ביום ההולדת שלו, זה כמעט בטוח ב-1000% שהברכה מתקיימת. אז עכשיו, בגלל שאני יודע את זה, אז ישבתי היום מהבוקר עד הערב, ורק כתבתי וכתבתי וברכתי וברכתי, שהברכה תתפוס בכל מי שברכתי. אני מאחל לכם שבאמת, כי הכוונה שלי היא מתוך הלב, תוך הנשמה, לברך את כל האנשים הטובים שעוזרים, שהם חלק מהעניין, שעולים להר ציון. ובטוחני שגם בזכות חיים כהן, שהוא אבי אבות המברכים, גם לכו אליו לציון, אתם יכולים לקבל ברכה. לבקש ולקבל, אתם יכולים לראות שזה עובד. וכשהוא היה חי, כשאני הייתי איתו, אז הוא היה שולח אנשים שאני אברך אותם. מה תלכו אליו, הברכות שלו תופסות. עכשיו, למה אני מספר לכם? כי אני אומר שהיום זה קפה ואדר בית. מה זה קפה? זה בעצם אי הכוח של כל הברכה כולה. איך אומר הקדוש ברוך הוא לכהנים? תברכו את בני ישראל, קפה. כשהאדם הראשון אוכל מעץ הדעת, הוא בורח. ובבריחה שלו, הוא עוזב את אותיות הכוח שלו, שהם קפאי. לכן שואל אותו השם, אייקה, אייה הקפאי שלך. איפה איבדת? הקפאי שלך זה הברכה שלך. עכשיו, מי שנולד בקפאי, יש לו ברכה והוא מברך. וכ"ה באדר ב', שזה מחוץ למזל, הברכה פי כמה יותר חזקה. אז מי שזכה ומי שתמיד בא ונתן ממרצו, תרם, התנדב, עשה, בירכתי אותו באופן אישי אחד אחרי השני. כל אלה שלא עזרו, אז אני לא יכול לברך אותם. כי זה סוג של כפיות טובה. סוג של... אני אומר את זה בצער, כי ההדדיות, אתם יודעים, לדוד המלך היו צבא רב. צבא רב של עשרות אלפים. כשהוא יצא למלחמה האמיתית שלו, הוא לקח איתו 600 איש. 200 על הכלים, ו-400 במלחמה. ורק ה-600 האלה, מאף אחד לא נפלה שערה משערות ראשו בכל המלחמות של דוד המלך. כי למה נבחרו ה-600 האלה? כי הם היו נאמנים לדוד בלב ובנפש.
600 איש יכלו להביס צבא של מאות אלפים. כי מסוג דבר אחד, האחדות שהייתה בהם. והאחדות הזאת אליה אני שואף. אם בן אדם בצופה, זה בחיים לא מוציא שקל, לא עולה להרציון, אז אני שואל אתכם, הוא לא חייב. הוא לא מעשר, הוא לא חייב. אבל אנחנו פה בשביל להציל. אנחנו פה בשביל לסייע, בשביל לעזור, בשביל להחזיר בתשובה. אז למה את לא נותנת? למה אתה לא עוזר? למה אתם לא חלק מה-600 של דוד המלך? כי הדברים האלה, אלו דברים שעומדים ברומו של עולם, וברגע שיכולת או יכולת לקבל את הברכה, ברגע של הקפאי, העוצמה העצומה הזאת שכה תברכו את בני ישראל בקפאי, זה גם העניין הזה של חנוכה. חנוכה. זאת אומרת, מה זה אומר העניין של חנוכה? שבעצם כשהחן הזה שכתוב על עם ישראל שהוא מקבל את הגאולה, זה שהם חנו והיו כולם כאיש אחד בלב אחד. ויחנו. יחנו, זאת אומרת שאם אנחנו חונים בתוך כל העניין של הכוח העצום הזה, אנחנו מורידים את הקפאי, ואם זה באדר ב' ואם זה בכל חודש ובטח גם בניסן, חנו קפאי, זה האור והעוצמה של חנו קפאי, שהוא החג שלא מתבטא לעולם, שיש בו כוח כל כך עצום, שמאיר את המנורה, המנורה שבתוכך, המנורה שבתוכך, והאור הגדול שסובב ומקיף את כולנו. אז ליד בת רחל, שיהיה לך הצלחה בעזרת השם. עכשיו, מבחינת הרעיון, מבחינת איפה שאנחנו מחזיקים, אז תדעו שקפאי, אז התחלנו להגיד על היום הולדת, שהיום הולדת היא בעצם הכוח שניתנה לאותו אחד שנולד לברך, ולא ההפך. כשהם באים, כולם באים, מביאים בלונים, מביאים זה, זה בדיוק הפוך. הוא צריך לברך אותם, לא הם אותו. למה? כי קודם כל תראו, ברגע שהוא מברך אותם, כתוב, מברכך ברוך. כשאת או אתה, במיוחד ביום שיש לך את הכוח לברך, נגיד היום אתה סנדק, היום אתה חתן, היום אתה נולד לך בן, אותו רגע האור הסגולי שלך עולה, ואז אתה יכול לברך. עכשיו, כשאתה מברך, אתה בעצם גם מקבל את שולח את הברכה, ויש אור חוזר שחוזר אליך. מברכך ברוך. תדע שהברכה שלך היא ברכת השם, כשאתה מברך, אתה מתברך. זאת אומרת, אז לכן תמיד תשתדלו בכל מצב לברך. במקום לקלל, במקום להמעיט, במקום לגדף, במקום לרדת. אתה רואה מישהו? תגיד לו, ברוך תהיה. ברוך תהיה, ברוך אתה, בצדך ובבואך. תמיד תגיד את המילה, תהיה שגורה, ברכה בפיך. קודם כל, אתה מעלה את הקדושה לעולם, ועד יעלה מן האדמה. אתה מעלה עד גדול שבעצם שרויה בו הברכה, כי השם על כל מה שעשה בבריאה, בירך, וירא השם כי טוב, ויברך אותם, ויברך אותם. זאת אומרת, אתה צריך להיות אלוהים קטן. את או אתה חייבים להבין. כשאתה מברך, אתה חלק אלוקה ממעל, וכל מה שאתה צריך לעשות בחיים שלך, תברך. עוצרים אותי אנשים ברחוב, חיים תברך את הבן, חיים תברך את זה. אני שמח לברך, אפילו שאני זה קצת נציג כביכול, אבל אומרת שם, בוא תברך לי את הילד, בוא תברך לי, למה שלא לברך אותו? אם השם נתן לי את הכוח לברך, אז קחו אותו, תעשו איתו, זה הברכה תחול על ראשכם. אז זה שרק שתדעו על עניין של הברכה. וגם במילה ברכה, אמרנו ביסוף, יוסף בר, ויצבור יוסף בר. זאת אומרת, יש בתוך המילה ברכה, בר, ויצבור יוסף בר, בר, זה גם תחילת הברכה, בר, קפה, ברכה. המילה ברכה, יש בר, קפה.
תבינו כמה התאריך הזה של היום הוא כל כך חזק. ולמה היה חשוב לקבל את הברכה? אז אנחנו קמנו בבוקר, שבנו בלילה, וכתבתי מה שכתבתי, ביקשתי מחיים היקר, מניסי ניסים ששם יברך ויצליח דרכו, יהיו כל מעשיו לשם שמיים, תגידו אמן. והוא עשה תפילה קצרה, ביפה, מעוצבת, בטוב טעם ובכישרון. נכון, ברך. והוא בעצם עשה לנו את את הברכה הזאת. הפיסטוק לא כל כך נתן לי לעלות, אבל שלחתי אותה בסוף באופן אישי לכל אחד. אז קודם כל שתדעו שאנחנו ממלאים את המכסה או את המצווה שהשם נתן לנו לברך, אז אנחנו מברכים ומאחל באמת לכל הקהל היקר, לכל מי שצופה, לכל מי שבא, לכל מי שהוא חלק מהעניין, שנהיה תמיד בשמחה, תמיד, כתדעו לכם, כשאתה רוצה לברך מישהו, תתחיל עם השמחה. תברכי ותברך שתמיד תהיה בשמחה. ואתם יכולים להוסיף על זה מילה יותר חזקה. שתמיד תהיו בשמחה מתוך שמחה. אתם יודעים למה? נגיד עכשיו לאליהו היקר יש חתונה. אליהו הוא נגן הבוזוקי שלנו, היקר ממעלות. והוא מחתן בעזרת השם את הבן שלו, את הבת שלו. עכשיו תבינו. כשיש לך שמחה, אתה לא חתן, נכון? זה שמחה, נכון? אבל תגידו, בתוך השמחה הזאת, יש עכשיו לחפש אולם, להשיג כסף, להביא מוזמנים, להיות עם לחץ דם, איך יהיה האירוע, כמה יהיה, מי יגיע, מי לא יגיע, אני אפסיק, אני ארוויח, מאיפה אני לוקח הלוואה, מאיפה אני מחסה פה, מאיפה אני שם, ישיבות עם הורי החתן והורי הקלה, איפה יגורו, מה יעשו. כל השמחה הזאת של השעות, מתמעטת לעצב ולעצבים גדולים בערך כל... זאת אומרת, השמחה האמיתית היא לא מגיעה מתוך אותו אירוע שבו אנשים מתחתנים ושמחים או בר מצווה וכל אלה. לא. אתה צריך לברך מישהו שהשמחה תבוא אליו מתוך שמחה. זאת אומרת שהיא צריכה לבוא, אני שמעתי את זה שכחתי את שמו, שהוא גם ציטט את חובת הלבבות, נדמה לי. שכחתי שאני אזכור, הרב אלקורט מבני ברק. יש לו ישיבה של זה. שמעתי את זה פעם, לפני הרבה שנים, שהוא אמר, ואני אימצתי את העניין הזה של השמחה מתוך שמחה, כי זה נכון, כשהשמחה צריכה לבוא מתוך מצב של שמחה. יש לו, כי יש שמחה שהיא רגעית. אז אומרת, אתה מברך מישהו, קודם כל שתמיד תהיה בשמחה. בשמחה זה גם אותיות במחשבה. זאת אומרת, תהפכו את האותיות, זה מחשבה. קודם, שתמיד תהיה במחשבה. תגיד, מי למעלה ממני? מה אני? מי אני? למה אני? איך אני? מה אני עושה פה? ואיך אני יוצא מהעולם הזה צדיק ונקי כפיים. צריכים להבין שהעניין הזה של כל השמחה היא בעצם המהות הראשית, ותדעו, בואו אני אסביר לכם למה בתוך השמחה מצוי הכל. כשהקדוש ברוך הוא כותב בתורה, לוקח את הר עיבל והר גריזים, שם שישה מפה, שישה מפה, חסר השש השלישית, שש ושש. זאת אומרת, באים השישה והשישה, הוא אומר להם, תראה, זה הר הברכה, זה הר הכללה, וכל העם יגיד אמן. הם שומעים את הברכות, כל ברכה בצבע, הלוואי על כל אחד ואחת מאיתנו, לנצח מצחים, שיקיים בנו ויתקיימו בנו כל הברכות שנמצאות שם. ואז הוא אומר לצד השני, משה אומר את הכללות. מי ששומע את הכללות, אפילו בבית כנסת, רוצה לברוח, לא רוצה לחיות. אישה תבשל את הילדים שלה, צרות מפה לאפריקה.
בקיצור, אז אתה אומר, אז אומר, רגע, מה זה הכללות המטורפות האלה? מה השם רוצה ולמה? ואז הוא אומר לך למה. הוא אומר לך בפסוק פשוט מאוד, יען כי לא עבדת את השם, תקשיבו טוב, בשמחה ובטוב לבב. חיים, אתה יכול לעלות להם את זה? יען כי לא עבדת. זאת אומרת, שכל הכללות שכתובות בספר התורה, בגלל דבר אחד, איך לא שמחת? איך העזת להיות עצוב? איך העזת להיות בדיקי ובחרדה? איך יכול להיות שבן אדם שקם בבוקר, עומד על רגליו, שותה קפה, שותה מים, לא כואב לו כלום, והוא עצוב? איך יכול להיות? הקדוש ברוך הוא לא מבין את זה. גם אני, שכמה שאני יורד לתוך העסק הזה, אני אומר, אתם יודעים, אתמול חטפתי כאב בטן. באמת, אתה פתאום רואה בדקה אחת, אתה מקרינים פה, מעלים את התדרים, התדרים הם מטורפים, שתדעו, אם אתה מדבר גם על זה. ישבתי כאן בספה, לא יכולתי לזוז. זה צריכים, תעשה רק את בשמחה וטוב לבב, כי אני לא רואה, צריך ללחוץ על זה, להגיע עד המצלמה. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך. בשמחה ובטוב לב. עכשיו תראו, מרוב כל, מרוב כל, אתה יכול ללחוץ על זה, תעשה לי טובה, זה, כי אני כתוב לי הצג עוד, ואז אני לא צריך לקום לזה. תקח את השורה השנייה, אני אומר לחיים. תדלג את זה, תחת, תחת אשר, רק את זה תעשה לי את הפסוק הזה. לא עבדת את השם בשמחה או בטוב לבב. תראו, למה קמת עצבני? בסדר, התדרים. אמרתי אתמול, לא, אתה הלכת על הכללות, לך על הברכות. יען אשר לא עבדת. תחת אשר לא עבד אשר לא עבד את לבב מרוב כל. אתם רואים, זה המשפט. תחת אשר לא עבדת את השם אלוקיך. תקראו את זה כמה פעמים לעצמכם. עכשיו תראה, תבינו מה הולך פה. מה, אומר לך, כל הכללות שיש בתורה, כל הכללות הכי קשות, תחת אשר לא עבדת את השם אלוהיך בשמחה ובטוב לבב, מרוב כל. הקדוש ברוך הוא נתן לך הכל. מה זה הכל? קמת מהמיטה, אתה עומד, אתה יכול להתלבש, לא כואב לך כלום. מתנה. מתנה. קפוץ בשמחה, קפצי בשמחה. זאת מתנה. מי יתחייב לך שתקום? מי יתחייב לך שהרגיש שלך לא תהיה נפוחה? ומי יתחייב לך שהסוכר לא עלה לך והלחץ דם לא ירד לך ואין לך צפצופים באוזניים והבן שלך לא משנה מה קרה לו ולא... אין לך שום תרתק, קמת, אתה עומד, אתה שותה, אתה אוכל, אתה מוציא צרכים. אדוני, זה מרוב כל. יש לך כל. למה אתה עצוב? למה אין לך שמחה? למה אתה יוצא בבית פרצוף איך? למה את יוצאת לא מחייכת? מה קרה? תגיד תודה, אבא, תשמח. ישמח ליבנו, יעלוז כבודנו ותתמלא בקשתנו. אתם צריכים להבין, כל הצרות שיש, זה בא בגלל שאין לבן אדם את תדר השמחה. אם את לא שמחה ואתה לא שמח, הפסדת חיים שלמים. לא צריכים לשמוח רק באיזה מסיבה לקפוץ. השמחה צריכה להיות במעוניך. היא צריכה להיות בדרך שקמת מהמיטה לברז של הנטילה. לראות שהשמש זורחת, אפילו שהעננים האפורים כיסו, יש עדיין אור, אני עומד על הרגליים, לא חסר לי כלום אבא, תודה, שמחת אותי. אם תצליח להביא את עצמך
או תביא את עצמך להבנה שכל צעד שאת או אתה עושה זה צריך לבוא מתוך שמחה. צעד, צעד, הלכת מהמיטה, הברז, מהברז למקלחת, יש לך מים חמים, יש לך גג על הראש, אז אולי אין לך רכב 2400, אולי יש לך אופניים, אולי יש לך רק שני ילדים ולא 12, תשמח במה שיש. עם עצמך בבעל הזה, החצי עקום, או אתה שמח באישה, עם אחת שקונים, החצי ככה, שמח בה. כי זה בדיוק מה שהשם החתים אותך, שזאת האישה שלך, זה האיש שלך. אין אחר. אתה צריך להסכים, אתה שמח בזה או שאני תשעה באב? הוא עשה לי, הוא לקח לי, הוא הזיז לי, הוא ברח לי. הוא, הלו, הוא זז, תגיד תודה. היא זזה, תגיד איתו, תגיד תודה. שם זה נמצא, אף אחד לא מחכה לך ולא לך בחוץ. העצב והדרדור שאתה תגיע, שאם אתה או את חושבת שמצאת משהו יותר טוב, אתם חולמים בעזיות בעקיץ. כי אתם, כמה שסבלתם מהבעל או מהאישה הראשונה, מהשני, אתם תשתקו. כי אחר כך יגידו שאתם דפקטים. אתם תאכלו חצץ ותלעסו אותו, רק בשביל שלא תהיו טמבלים, שתצאו טמבלים, שהפסדתם את האישה הקודמת או הפסדת את האיש הקודם. כל מי שקם והולך לגירושים או לפירודים, אלא במקרים קיצוניים, ולא בגלל שזה נורמה חברתית, הוא בעצם בוגד בבורא, שנתן לו את אותה אישה, והיא נתנה לו, נתן לה את אותו איש. וזה לא משנה, איתו התחתנת, איתו אמרת אני מסכימה, לא מחייבים שום קלה לשאת אף אדם. ואם אמרת שהסכמת, ידעת לאן את הולכת. לא ממהרים לפרק חבילות. לא. לפעמים השמחה היא הרי בראש. אם את שמחה במה שיש לך, והוא שמח במה שיש לו, אז השמחה במעונך. אם אתה כל מה תחשוב על הדשא של השכן, או את תחשבי על הדשא. אז אני אגיד לכם למה הוא ירוק. הדשא מזובל מלמטה מלא זבל. זאת אומרת, שכמה שהוא יותר ירוק, מתחת יש הרבה זבל. אז זאת אומרת, אל תסתכל על הדשא של השכן, כי מתחת הכל זבל. תקחו את זה לחיים ותבינו על מה אני מדבר. ופה, בתוך כל החיים שלנו, צריכים להבין, הקדוש ברוך הוא נתן לנו משוואה פשוטה של חיים. יש מישהו שמהנדס לנו לא רק את השכל, אלא גונב לנו את הדעת. והגניבת הדעת מגיעה בכל השלבים שאנחנו עוברים במקום שנקרא מנידה. שבעצם היא כולה שקר מקצה לקצה. והיציאה האמיתית מהמצרים היא היציאה ממצרים של היום, שהיא כל כולה בתוך הראש של כולנו. המצרים זה נמצא בראש, לא טוב לנו. אנחנו התרגלנו להיות עבדים, מי שהתרגל. אתה הולך לעבוד 50 שנה מהחיים שלך, ומוכרים לך שאתה הולך לקבל פנסיה. אתה בשנים האחרונות שלפני, ב-40 שנה הראשונות, בגיל 18 ל-60, ינצלו את הסבתא שלך עד 50, שיקחו לך את כל הכוחות. מ-60, 70, 80, אתה כבר נקרא פנסיונר. יענו כלי שאין חפץ בו. אז זאת אומרת שמישהו מצץ לך את כל היכולת שלך, הוא נהנה מהיכולת שלך, ואתה עבד נרצע. מה יצא לך? להיות בגיל 70 עם פנסיה? לעמוד בתור לקופת חולים, אם בכלל? זאת אומרת, כואב לך פה, כואב לך שם. רק אתמול היית מנהל אגף התקציבים, מנהלת, מה עשו איתך?
הבלוף והשקר הגדול שנמצא בעולמנו הוא מקום העבודה. זה שורש עבד, זה העבודות של מצרים, מצרים של היום, ואני מצטער להגיד לכם, אף אחד עוד לא יצא ממנה. אמיתי. אף אחד לא יצא ממצרים של היום. וכשאתם חושבים שאם יהיה ליל הסדר, אגב, אני אישית לא בטוח אם יהיה ליל סדר. כהלכתו. עכשיו, מה קורה בליל הסדר? אתם יושבים ושרים? עבדים היינו עכשיו בני חורין, בני חורין. אתם לא בני חורין, אולי חורין, אבל לא חורין. אתם לא חופשיים. ואם אתה צועק את ההמנון בגרון ניחר, להיות עם חופשי בארצנו, חופשי ממה? אתה עבד בארצך, את עבד עבדים. למה אנחנו עבדים? תגידו לאן, למה? כתוב שעינו אותנו בעבודה קשה, בחומר ובלבנים. כשאת או אתה יוצאים לעבודה, צריכים לריב עם ההוא ועם הבוס, ואמר לך ככה ועשה לך ככה, ואם לא הוא מפטר אותך, אם לא אתה מוקצה. אתה תחת מרדות ועבדות. רודים בך, רודים בך. רק אתה לא מבין. אתה נותן את השנים הכי יפות שלך, אתה עולה בת 18, הולכת להיות פקידה, מוכרת. למה? לא חבל? גיל 16-17, את אישה יפה, בחורה נאה. למה לא הילד השלישי והרביעי והעשירי? את יודעת כמה כיף זה 10 ילדים? מה את עושה עם החיים שלך? את שמה, הולכת בבוקר, לעבוד, למה? שיהיה לך כסף, ללכת אחרי צהריים לקוסמטיקאית, לציפורניים, שתדעו. רוב החומרים שאישה מקבלת בקוסמטיקה ובציפורניים, מסרטנים, מביאים מחלות, יוצרים צרות לאורך השנים. תסמכו על בורא עולם. עכשיו אותו דבר הגבר, הולך לעבוד. עובד, שאלת לו למה אתה עובד? מה זאת אומרת? צריך לאכול. אז אתה אומר, עכשיו אתה אוכל, למה אתה אוכל? שיהיה לי כוח לעבוד. אז רגע, יהיה לי כוח לעבוד, אז אני צריך לאכול. אז למה אתה עובד? שיהיה לי כוח לעבוד. שיהיה לי כוח לעבוד. והטמטמת חוגרת, סובבת, שובקת, הורסת, מהנדסת את השכל, וזה מה שאתה חושב. תן לי כוח לעבוד, אני צריך, למה אני עובד? שיהיה לי כסף לקנות לחם לאכול. שהוא בידק, מה בידיך? מה עובר עליך או עלייך? לזה אתה חי? אתה הגלגל, אתה העכבר שרץ בגלגל, אתה השפן שרץ בגלגל. אתה נותן תאוצה, וכמה שאתה חושב שאתה רץ יותר מהר, אתה נמצא במקום באובדן כוחות. זה את ואתה. למה אתם יוצאים לעבוד? למה? לשם מה? תשאלו את עצמכם, למה אנחנו עובדים? השקר הגדול ביותר בעולם הוא העבדות הזאת של ללכת לעבודה במצרים מצרים של היום. ואם אתה עכשיו תבוא לליל הסדר, ששם היית צריך לסתום ולסגור את השטות הזאת של שקר, ותגיד, אני בעולם של שקר, אז אני אמשיך שקר, שפעם הייתי עבד, היום אני בן חורין, אדוני, אתה שקרן מדופלם עם חותמת. תצירי שקר. אתה לא היית עבד. אתה אבא של העבדים, וגם את אבא של העבדים.
קשה לכם לעכל את זה, קשה לתפוס, אבל זאת העובדה המציאותית של כולנו. וכדאי מאוד שתתעוררו עליה כבר. כי החיים שאנחנו חיים בה הם שקר. לא סתם קרא בורא למקום הזה בעמק הבכה, הוא קורא לו בארמית, אמרו חוזרים חז"ל, אלמא דשיקרא, עולם שמתחיל ונגמר בשקר. אז רגע, מה אני עושה פה? מה את עושה פה? מה התפקיד שלנו? אחד, להבין שאני חי בשקר. שתיים, לגלות לאלה שסובבים אותי, והם לא כל כך יסכימו, שאני חי בשקר. ואחר כך, אחרי שכל אלה שסובבים אותך, יגידו לך, אתה יצאת מהפסים, אתה הידרדרת, אתה הזיה מהלכת, אתה השתגעת, אתה צריך הסתכלות, אתה צריך תרופות, רק אז תבין שאתה נמצא בעולם של אמת. כי הם בחושך ואתה באור. איך אתם לא רואים? איך הם לא רואים? שאלה רצינית. אבל למה להשקיע זמן בשאלות? אתה רואה את האור? את רואה את האור? אתה רואה את האמת? את רואה את האמת? תוחזו באמת. זה לא משנה שיגידו לכם שיש מגפה, ויש מגרפה, ויש שר הביטחון, ויש ימין, ויש שמאל, ויש פלסטינים, ויש חיל האוויר, ויש מניות בבורסה, זה הכל שקר. הכל שקר. השאלה, כמה אנשי אמת יש? כמה מוכנים להודות בה? כמה מוכנים להצטרף להיות חלק ממנה? כי אמרתי קודם, אולי לא שמתם לב, שיש לנו מצווה, עכשיו קראנו, מצוות מחיית עמלק. כל עוד אתה באדר, אתה בתוך המצווה. עכשיו, מצוות מחיית עמלק זה למחות את הספק הפנימי שאתה לא מסתפק בו. זאת אומרת, מה זה אומר הספק? הספק אומר שיש היום אנשים שמאמינים. באיזה דרגת אמונה? אז רגע, בוא נעצור רגע. בוא ניקח אותך חזרה, שלום כיתה א'. יכול להיות שההורים שלך היו כבר תחת הכיבוש של הציונים. ואז אמרו לך, תשמע, לך למוסד א' או מוסד ב', אתה לא שלטת בזה. חטפת זרקיה, הכניס אותך לטיפת חלב, משם לגן ציפי, משם לפעוטון ומשם לגדלת עם החיים. בקיצור, בשלבים של שלב אחרי שלב, לא שאלת או לא שאלת את עצמך בדרך רגע. אני מדבר עברית. אני נכנס לשיעור שלום כיתה א', עומדת המורה דליה ואומרת, אני רוצה להגיד לכם ילדים, מי אתם, מה אתם, למה אתם, איך אתם ומה אתם צריכים לעשות. קוראת לך המורה דליה ואומרת לך, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, והארץ הייתה תוהו ובוהו בחושך על פני תהום. עוברת, טוב, יופי, אז רגע, יש לי פתאום הסכמה, מה עם השורשים שלי, מי אני? התחלת ידיעה של מי אני, מה אני ולמה אני ומה אני צריך לעשות בחיים. נתנה לך ידיעה. שיעור תורה, שלום כיתה א'. עוברת שעה, נכנס המורה עובדיה. או נכנס המורה רוברט. יוצא מתאים. נכנס המורה רוברט ואומר, אתם יודעים מי אתם ילדים? אז רואים, כן, אנחנו אצל המורה דליה, היא אמרה ש... בראשית ברא השם את השמיים ואת הארץ, הוא ברא את האדם ביום השישי. עזבו, זה לא שייך, לא מתאים, נראה לכם שהיה איזה אלוהים אחד שברא את העולם? מה פתאום? בוא נלך עכשיו, אתם רואים, מוציא להם תמונה של קופיקו? אתם רואים את הקופיקו הזה? זה סבא. איזה סבא? סבא רבא. סבא רבא? קופיקו? מסתכל הילד, ילד, יש לו כבר שכל. סבא רבא קופיקו? צוחקים, מסתכלים אחד על השני, צוחקים. חוזרים הביתה, שלום ילד, חזרת הביתה, שלום כיתה א', שלום גן. בקיצור, אז שימו לב מה קורה. הילד שואל את אמא,
ואת אבא, מהשיעור הראשון שלו בחיים. אומר, אמא, אבא, שימו לב מה קרה לי פה, קצת התבלבלתי היום. אמרה לי המורה שהיה תהליך פריאה, והבורא יצר בכל יום במשך שישה ימים את העולם כולו. ואותנו הוא ברא ביום השישי, את האמא הוא לקח מאבא ועשה ממנה בת וממנו בן. נו, נכון, אומרים לו הורים, ומה, איפה הבעיה? אומרים לו ששעה אחר כך בא המורה רוברט, הביא תמונה של אורנג אוטנג, ואומר, אתה, זה סבא רבא. אז רגע, מי ברא אותנו? הסבא שלי זה קוף? הקונפליקט הזה, האיקס הזה, שהוא לא פתור, הולך עם הילד מכיתה א' עד היום האחרון. עכשיו תבינו, אם לא תפתור לו את הבעיה, הרי מה שהם עשו פה זה בלבול המינים, זה לבלבל בן ובת ובת שהוא בן, מחתנים איש עם איש, אישה עם אישה, ואתה שיש לך עדיין מעט שכל, מעט היגיון, שותק. אין דבר כזה להטבי בתורה כתוב, מה לעשות איתו? אין דבר כזה שוויון המינים. אין דבר כזה שבאת מקופיקו תחליט. אם באת מקופיקו, אז תחזור בבקשה לספארי, תתנהג כמו קופיקו. פחות או יותר. אבל אם אתה בן תורה, ואם אתה בא מתוך העולם האמיתי, שאתה מבין מתוך הדברים שאתה מדבר, ואתה קולט, שאתה מסתכל סביבך, ואתה אומר, לא יכול להיות, אין הרי דבר שנוצר בלי שמישהו ייצר אותו, כולל הקופיקו. תשאל, מי ייצר את הקופיקו? מי ייצר אותו? הוא תמיד היה פה? אז אם הוא תמיד היה פה, זה לא יכול להיות, כי יש פה יצורים אחרים שהם יותר אינטליגנטים מהקופיקו. איך הוא הפך להיות הקוף האינטליגנט, שזה המורה רוברט, או השיעור הלא נורמלי שחווינו. עכשיו, כשאתה או את לוקחים את זה, כל ילד שחי במדינת ישראל עבר את התהליך, את הקור ההיתוך הזה של האבסורד הכי גדול, וברוב המקרים הוא קורה גם כרגע, כי יש אנשים בבר מינן, זה סוג של חרטת אוניברסיטה, שיש להם כיפה על הראש, והם לומדים שבראשית ברא אלוקים, אבל הם גם לומדים על המוצא הגנטי, הבננה של הקוף, שעוד לא השתלב בטבע. זה קורה כאן ועכשיו. זאת אומרת, בשביל למצוא חן בעיני העולם, אתה צריך להסביר משוואות פיזיקליות ופיצוח גניום בשביל לפצח חס וחלילה את סוד הבריאה. ומה שכולם מתעסקים היום, גם באוניברסיטאות המתחפשות לדתיות, שזה בכלל מילה יוונית, היא בעצם מרד גלוי בבורא עולם. ואם הגעת לראש חודש ניסן, ולא קלטת איפה אתה חי, ולא קלטת מה קורה סביבך, כדאי שתעשו בדק בית פנימי עם עצמכם, ותראו, תשאלו גם את עצמכם, מאיפה אנחנו, לאן אנחנו הולכים, מי אנחנו, למה אנחנו נמצאים פה כרגע, האם אנחנו עבדים, או בני חורים, איפה פרעה בסיפור? איפה עם ישראל בסיפור? איפה משה בסיפור? איפה זה הרי נמצא במפת דרכים של כולנו? זאת אומרת, אם אתה לא הבנת או לא הבנת שאתה לא סתם עבד, אתה עבד לאותו פרעה שמסופר בספר בראשית ובספר שמות. אתה עבד שלו. ואם זה לא הבנת, הגיע הזמן שתצא מהמטריקס של עצמך ושל עצמך, ותשאלו שאלות זיהוי למי ומה אנחנו בעצם שייכים ואיפה הדרך הולכת. זאת אומרת, כי כל העסק נעוץ בשורשים. הרי לפי היסוד עומד עליו כל הבית. אם היסוד שלך או שלך, שאתה בת או בן ישראל, תשאל את עצמך מה זה להיות בת או בן ישראל.
מה זה אומר? זאת אומרת, השם של האל נמצא בשם שלך. ישר אל, אוסר האל, אתה הוא חלק אלוקה ממעל, ואתה ואת חייבים ומחויבים לדעת לשנן לעצמכם מאיזה יסוד הגעתם עד הנה. אם הבנתם את היסוד, תתחילו עכשיו לחדד אותו. כי להגיע לפסח, לשקר את עצמכם עוד פעם שאתם בני חורין, אז אתם כבר באמת הגזמתם. מיוחד אם שמעתם את השיעור הזה. אז לכן אני אומר, הדברים האלה צריכים לבוא ולהיות לכם אבן דרך. כי הקדוש ברוך הוא נמאס לו. למה הוא זרק את האנשים מבתי כנסת? למה הוא הדביק להם מסכות פורים כל השנה? אתם חושבים שזה הקלגה, שזה בילגט, שזה איפה הייתם 8 שעות, או נגד סגר, או כל החרטות האלה? זה לא שם. זה רק המקל. מי שמשלח את אותם הקלגסים, אותם האנשים שעושים לך רע, זה רק בורא עולם, לא הבנת? לא הבנת. זה רק הוא, אין ישות אחרת, אין פה שתי רשויות. וכשאין שתי רשויות, אז יש רק אחד שעושה את הכל. נכון? אז אם יש רק אחד, אז בוא נשאל אותו, אבא, מה הולך פה? אז יש באגדה 4, יש חכם, יש תם, יש אחד רשע ואחד שאיננו יודע לשאול. אתם כולכם נמצאים בקטגוריה, אינכם יודעים לשאול. כולנו. אתה לא יודע לשאול. מה זה אתה לא יודע לשאול? לך תשאל את עצמך קודם כל, מה אני עושה פה לא יודע. מה זה פה בכלל אני שואל? סלח פה זה ארץ ישראל. זאתי ארץ ישראל, יא סלח. פה היה דוד המלך חי. אתה מבין שפה היה דוד המלך חי? על האדמה הזאת בהר ציון. זה שכתב את התהילים וכל כולו עלה לבורא עולם, שכל נפשו ואומר, אני טוב לי תורת פיך. מאלפי זהב הכסף. למה אתה מחפש אלפי זהב הכסף כשהמלך שלך חיפש טוב לתורת פיך? הרי אתה מבין שהתורה שווה יותר מכל הזהב והכסף שיש בעולם? או שאתה לא מבין את זה? ואם אתה לא מבין את זה, כנס לחינוך מחדש. נסה או תנסי להבין שאנחנו נמצאים בתקופה ובזמן שנגמרו המשחקים. הקדוש ברוך הוא אומר לך ככה, אני עכשיו עושה איתך בירור סופי. איפה אתה מונח? אל תספר לי סיפורים, אל תשים לי מסכות, פורים נגמר. תספר לי איפה אתה או את מונחת. אני רוצה להבין איפה אתה מונחת. אני רוצה לדעת איפה את מונחת. אומרים לך לעלות להר ציון, אתה לא עולה. לא יכולתי, היה לי כאב וגב, היה לי שם, לא היה לי תחבורה. יאללה, על מי אתם עובדים? על בורא עולם? אי אפשר לעבוד עליו. אי אפשר. אז הוא יגיד לך, תשמע, עוף מהבית כנסת, עוף מהבית כנסת. אין לך מה לחפש פה. פשוט אין לך מה לחפש. מה אתם חושבים? יש רשות שנייה? יש ביל גייטס? מי שם את ביל גייטס? מי שם את בלעם הזגל? לא בורא עולם? יענו, הוא שם את עצמו? אין מצב כזה. הכל זהו. אין בעולם. אומרים ככה, תקשיבו. אם בן אדם לוקח עכשיו מקל. מקל. מכניס אותו בתוך חול. מרים את המקל והנקודות של החול יורדים חלק ימינה, חלק שמאלה, תלוי משב הרוח, ומצטברים לערימות קטנות. אם אתה חשבת לרגע שהחול שירד לך מהחתיכת עץ שנעצת בחול, כל נקודת חול לא הייתה מדויקת על אלפית הסיכונדה שבאלפית שבורא עולם סידר אותה שתיפול בדיוק כך,
אתה קטן אמונה, חסר אמונה, ואין לך מה לחפש פה. תנסו להבין שהבורא נמצא בכל נקודה קטנה שבסביבה שלך. זאת אומרת, אם יש לך ראש ממשלה שהוא דפוק, אתה דפוק. אם יש לך חמאס, כתוב ואיפה חמאס. כי קמו בי עדי שקר ואיפה חמאס. ברגע שאתה או מי שלידך הולך ונותן עדות שקר ומשקר, הוא נותן חיות לחמאס. כותבים את זה בקצרה, פרקי אבות, אומרים האבות הקדושים. למה יש חרב? למה יש חמאס? אתה יודע למה? כי אתה לא מלמד תורה כהלכה. שתיים, כי אתה מענה את הדין. שלוש, אתה מעוות את הדין. אם ראית את ליאור הזריה שהרג מחבל ושמונה שופטי בגץ ארורים ורמטכ"ל ארור וכל היצורים האלה שופטים אותו על זה שהוא ירה לוידוי הריגה במחבל, אתה הבגץ, אתה השטן, אתה הרשע, כי אתה שתקת. הרצח הכי גדול בעולם זה השתיקה שלכם. זה שאתם לא מסוגלים לתרום לפחות למי שמדבר ומקשיבים לו, אז אתה חלק מהשתיקה. את חלק מהשתיקה. למה לא הוצאת 1,000 שקל? למה לא הוצאת 10,000? הנה החשבון בנק, שיהיה יותר כוח, יותר תפוצה, יותר אנשים שיצפו, ישמעו ויגידו, אולי הוא צודק. תנו את הצ'אנס, כי אם את לא מסוגלת, תכניסי את היד לכיס. ואל תספרי לי עכשיו סיפורים שאת ביטוח לאומי ושאין לך מה לאכול ואין לך מה לשתות. כי החשבון שלך יהיה עם בורא עולם. זה כל הסיפור. הנה, אל תתנני בנפש צרי כי קמו בי עדי שקר. תבין, העדים שקר, מי נותן עדות שקר? יש מסכת שלמה של מסכת שעוסקת בעדים. אני לא אכנס למסכת, אבל שתדעו. יש עדים זוממים, ויש עדים... בגמרא שלמה, בואו נפתח את הגיטין, נפתח את הילד, תראו את המסכתות. אז אלה הקימו את החמאס. התינוק שנולד בעזה עכשיו עם קלצ'ניקו ודגל ירוק שחור, הוליד אותו זה שנתן עדות שקר. זה שעומד בשר בכנסת ומשקר. זה שנותן עדות שקר בבתי משפט. איזה עוכר דין או איזה שופט שמקמבן שם, או איזה דיין ארור. שם נמצא כל החמאס. אתם מסתכלים על המקל, אחיי ואחיותיי. תחשבו מי מחזיק את המקל. שואל הקדוש ברוך הוא את משה, אומר לו, מה בידך? אומר לו, מתה. אומר לו, באמת? תזרוק אותו רגע, זורק אותו, נהיה נחש. אתה מבין, מה יש לך ביד? יש לך מתה. מתה זה בלשון הטיה. אתה יכול לעשות אותו ככה, יכול לעשות אותו ככה. אבל בתכלס הוא נחש. זרק את זה, נהיה לו נחש, והיה נס מפנה. אומר לו, מה אתה מפחד? זה הרי מתה, הרגע שאלת, אמרתי לך, אמרת לי, מתה, מה אתה בורח? אז אתה מחליט אם זה מתה או נחש. איפה אתה מתה? עדי שקר או אמת? אם זה עדי שקר, ואיפה חמאס? המתה שלך נחש והאנס מפניו. אין אצל הבורא חוכמות, כי ישר הוא. אתה רוצה להיות חלק ממנו, אין זיגזגים. מי מזגזג? הנחש. אם אתה הולך בהרמומיות, אתה לא יכול ללכת ישר, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אפר תאכל כל ימי חייך. למה אמר לו, אפר תאכל כל ימי חייך? כי יהיה מזונך מצוי, תאכל לאכול חול, תהיה שבע. לא תבוא אליי, אל תבלבל לי את השכל. אני לא רוצה לתת לך כלום. כי אתה תאכל אפר, תלחך אפר. מה זה אומר? אומר, כל מה שתאכל בעולם, יהיה לו טעם של אפר. הרי הנחש אין לו חוש טעם, אין לו לשון של, כמו של אדם, או כמו של חיה שיכולה להבדיל בין מתוק למר. הנחש, הלשון שלו היא שונה משל כל הבריות, היא יוצאת, נכנסת, יוצאת, נכנסת, והיא גם מפוצלת. אין בה חוש טעם. עכשיו, אז כל מה שהוא אוכל, יש לו טעם של חול. זאת אומרת, יאכל עכשיו עיזה, יאכל כבשה, יאכל שוארמה, אין הבדל. אתם מבינים מה זה? אין הבדל.
זאת אומרת שהנחש המזגזג, הקדוש ברוך הוא אומר לו, עוף לי מהעיניים, לא רוצה איתך דין ודברים. אגב, ששואלים, למה פתאום הרשעים טוב להם? אומר להם, הקדוש ברוך הוא, זה לא שטוב להם, משלם לרשע על פניו לאבידו. מה זה אומר? אומר לו, תשמע, אתה רשע, אתה כופר, אתה עושה מה שאתה רוצה, לא בא אליי. אני עכשיו נותן לך וילה, וולבו, מה שאתה רוצה, כרטיס פלטינה, כרטיס פציטה, נותן לך הכל. אל תעיז לבוא אליי. נותן לך הכל, הכל מצוי לך, אבל אתה רוצה נשים, יש לך נשים, רוצה, מה אתה רוצה? ים, יש לך יחטה, רוצה זה, יש לך בריכה. ככה הכל, אל תבוא אליי. אומר לו, משלם על פניו לאבידו. מאיפה לאבידו? מהעולם הבא. אומר לו, תשמע, הגיע 120 שלך, עלית, ישר אתה נכנס למסילה של החדרי חושך בגיני גיהנום ולא יוצא משם. אתה צורח, צורק, רגע, היה לי וילה, היה לי וולבו. אומר לו, זה בדיוק. נתתי לך הכל שלא תבוא עכשיו אחרי 120, בלבל את השכל. קיבלת כל מיטב העולם. כשיש לך את כל העולם, אל תבוא אליי. משלם לרשע על פניו לאבידו. נותן לו וילה, נותן לו כסף, נותן לו עסקים. רק אל תבוא אליי, אל תתפלל ביום כיפור, אל תתפלל בראש שנה. לאבידו. וזה מה שקורה לכל אלה. מתים, כל אלה, עכשיו היה פה כזה, מה הוא לקח איתו, תגידו? המיליארדר, הזריאלי, וההוא, וההוא, וההוא. מה לקחו איתם? המגדלים נשארו פה, הכסף נשאר פה, הוא לא יכל לקחת איתו, אפילו לא תשפיט של הפירמידה שהוא כל כך סגד לה. אז מה נשאר לו? מה היה לו? מה היה לו? לאן הוא הלך? נשכח מהעולם. הוא יבוא לבורא עולם, יש לו משפט, יגיד לו, מה אתה רוצה? נתתי לך הכל, מגדל על שמך, נתתי לך אוכל, מסעדות, כבוד, מחאו לך כפיים, בת נפגשת עם רשע, קיבלת הכל, מה יש לך לבקש ממני עכשיו? הכל קיבלת. אתה מבין, אז זה נותן לרשע על פניו, ינו, על הפנים, על פניך, לא תוכל לבוא. להעבידו מהעולם. כך עכשיו הכל, אל תבקש ממני. אותו דבר הנחש. אפר. אל תבקש, אל תתפלל אליי, אל תבקש. אומרים, האריה שואג לטרף, אתה קורא את זה, לבקש מאל אוכלם. הנחש לא כתוב שהוא מבקש. המזונו מצוי בכל מקום. הוא יכול לאכול גם אבן. אין לו חוש טעם, אין לו הנאה מהטעם. הוא הרבה פעמים הורג ולא אוכל. אז תבינו רגע מה, איפה אתה חי. אותו דבר, הנמשל הוא חלק מהחיים של כולנו. רק שנבין איפה אנחנו חיים, זה הכל. אז זהו, אז מקווה שמצינו מתוך השיעור הזה את התובנות. אני רק אגע בכמה דברים שהם חשובים. קודם כל מברך את כולכם, בעזרת השם, ברכה והצלחה. ומברך בשבת שלום ואומר לכולם יום שני אם ירצה השם משעה 4-5-6 אתם יכולים לעלות להר ציון, זה הזמן שבו נפגש אדר ב' עם ראש חודש ניסן, זמן אדיר בשמיים, באותו זמן תתרחש בעולם ליקוי חמה. עצם הזמן והתזמון האדיר הזה, כוחות רבים יפעלו ביקום, ומה שנבקש בהר ציון להכריע את המערכה של עם ישראל מול אויביו, יכולים להתקבל בשעות רצון האלה של המפגש בין אדר ב' לראש חודש ניסן. מציע לכולכם, שאם כמובן הכל יהיה בסדר ולא תפרוץ פה מתקפת את מה שמתכננים, אז קחו בחשבון שאנחנו ניפגש שם בעזרת השם ביום שני.
מקום הכי בטוח, הכי קדוש, הכי נותן כוחות בעולם. ותביאו מכל טוב הארץ, והשם ישמור את כולכם, תהיה לכם שמחה, הצלחה, ותזכו להיות המושיעים עולים בהר ציון, לשפוט את הר הסב, והייתה להשם המלוכה. אמן כן יהי רצון. ברכה והצלחה לכל החברים היקרים ולכל מי שאיתנו פה. בעזרת השם. הלאה טוב, שבת שלום ומבורכת. תודה לחיים, ניסי ניסים, השם ישמור אותך.